בוא נספר לנו במקום זה, מה היה פעם קודמת? זה מאוד מאוד פשוט. קל לראות. עלינו למעלה, קל לראות שעלינו למעלה. ושם כשהיינו למעלה, ביאי רגנר, שיכול להטיל לחשים. והוא מטיל לחש שחוסם השתלטות, ובמקרה הטיל על שיר, כמו שהיה ממש בפעם הקודמת. ואז נכנסנו לאזור ונתקלנו ביצור שחור ענק. מה שנקרא. איזשהו כנראה יצור מאוד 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 מסוכן שמשתלט על שיר. ואז התחלטנו, טוב, אין לנו ברירה, אנחנו נלחם. והתחלנו להילחם, שמנו לב, היי, רגע, הוא ממש לא אוהב את זה שפוגעים לו בעמודים. בוא נתחיל לפגוע לו בעמודים. והתחלנו לפגוע לו בעמודים, שברנו כמה עמודים, ואז הוא ביטל את הטרוק פולים. שברנו עמוד אחד. מגיע, ואז, לא, שניים, נראה לי. ואז הוא ביטל את הטרוק פולים, או שזה היה כמעט שניים. כמעט שניים. זה היה שניים שנשברו. אני היה קטע, השני על הקצה היה, השני ממש על הקצה היה. נכון, זה היה רגע לפני שהוא נשבר. ואז הטרוק פולימורף שהיה לאברוס שהוא השתמש בו כדי להפוך לדרקון. נעצר כשזרקו על אברוס שתי חניתות והוא הפסיד בהצלת ריכוז. כן. ולצערו זה קרה. ואז נו, הם המילים שאני מחפש. ואז דסטני חטפה שיתוק. איבדה את הריכוז על הפרוטקשן פרוגמולד גוד אני אבל השיר, ולאט לאט כולנו התנתקנו מהחלום. וחזרנו, פגועים מאוד. לא, למה אמיתי? כן. כן? היה יופי. חזרנו פצועים, חזרנו במוי כיף. פצועים מאוד, כאילו. צועים ובכיף, כן. כן. צועים מאוד. אבל זה העלה לנו רעיון מאוד מאוד חשוב, שרגנר יכול להפוך איזשהו אזור לקדוש, ואז אם האזור קדוש, שיר יכולה לישון. זה הגילוי שעשינו אחרי הניסוי של ה-Protection from Evil and Good, or Good and Evil, תלוי אם אתה רוצה להגן מטוב או מרע, אתה משנה את הסדר, מה יותר חשוב לך? מה יותר מסוכן לך? טוב או רע? כן, אני חושב שכרגע אנחנו לצערי לא מספיק חזקים להילחם באיום הנוכחי, אבל אולי יש לי פתרון אחר באמת. אם תנו לי יום להכין את התפילה ואז עוד יום להטיל אותה, אני אוכל לדאוג ששיר תוכל לישון בפורטבל הול בביטחה יחסית. נשמע רעיון נהדר, אני ככה צריך 12 שעות. ובכן, אז יהיו לך. אדם. אוקיי. אז ערן, אני יוצא לקנות את החומרים לסימולקרום. אוקיי, מה החומרים של סימולקרום? Snow or ice equivalent sufficient of a life-size copy duplicate creature, some hair, fingernails, and powder ruby, rough 1500 GP. נשמע הרבה. כן. מזל שיש לך שיער וציפורניים משל עצמך. נכון, אני רק אקח את הבור ובבקשה שיר תורידי. כמה? 2000? כן, אילם, אני צריך שאתה תוריד. 2600 GP. אוקיי. אני קונה גם דפים. אז זכרת שפעם קודמת גם קנית דפים, כן? שלא תקנה דפים פעמיים. תדעו כמה דפים יש לי, פשוט היה איזה לחש שאתה יודע, יצרתי, שמאוד עזר לנו. רק אומר. הוא נכשל מהר מדי כדי להיחשב טוב מספיק. איזה זמן עכשיו ביום? 12 בצהריים, כתוב. כן, כן, באמת נתקעתי עכשיו שיש שעון. ערן, זה מספיק מוקדם כדי ששיר תוכל ללכת לעזור במאמץ חיפושים אחרי חפצי קסם, למחפשים? כן. יופי. דסטני, את באה איתי או שאת עסוקה? לא, אני יכולה לבוא איתך. יופי. מה הולכים לחפש? אני הולכת לחפש מגן, ואת תחפשי את השרשרת.
סבבה. התאמנתי פלוס רמה. עכשיו את הולכת ומחפשת. פלוס 12 כי זה investigation? לא, כי זה הרמה של שיר. אני צריכה לכתוב את הרמה שלך. יעקב. ואז אני אוכל להתקן את הקובץ. פלוס... וואו. צריכה רגל גולף. כן. מזל שיש פלוס 13. היי, את מגרגלת כמוני עם ארקנה. כן, ארקנה. כשלי יש הפלוס יותר גבוה לארקנה. ערן, בזמן שהם מחפשים בשוק, אני אנצל את היום בשביל להמשיך ולעבוד על להבין את סם. אתה לא צריך את כל היום כדי להטיל לחש או משהו? לא, אני צריך רק מחר להכין אותו. הוא לא מוכן לי היום. אוקיי, אז כמה שעות אתה רוצה להשקיע בזה? כמה שיש. מתי אתה הולך לישון? מתי שכולנו הולכים לישון, I guess. תחליט שעה. טוב, אני אלך לישון ב-12 בלילה, כי למה לא? נותנים לי להחליט איזה שעה שבא לי. איזה אתה ילד בוגר. כן, בדיוק שחשבתי. אני גמד בוגר, אני... גמד בוגר מאוד, יש לך 12. כן, אני בן 150, now you treat me like an adult. שיר גם הולכת לזה, לקוסמים מהשטופל לקנות להם טיונינג, לקנות להם טיונינג פורד לשטופל. איפה? זה יהיה קצת יותר מסובך. אתה זוכר שאמרנו ששיר הגיע עם קבוצה של קוסמים לשטופל שיש להם פה איזה בית מסתור בחנה? היא הולכת לבקש מהם לקנות אחד. היא מבקשת מהם שיקנו? כן, שיסדרו לה טיונינג פורד. אז יש לה את הזהב. זהו. אז כשהיא מגיעה לשם, אז מסבירים לה שיש טיונינג פורק אחד שלהם בשביל לחזור הביתה, וזה בעיה פשוט לתת אותו, יש להם רק אחד. אז תמצאו לי עוד אחד עד שאני חוזרת לפה למעלה. איך? תכינו עוד אחד. איך בדיוק? הם לא מכירים את העיר. אתם קוסמים, אתם מבינים. שיר, אני אדאג לזה. כן. טוב. אחרי שאני מזה חוזר של אברוס, אני מבקש. אברוס תמצא את הקוסם. שור. קוסמים מקסימים דברים קסומים. זה ידוע. כאילו ליצור טיונינג פורק? או ליצור, זה תלוי. איך יוצרים טיונינג פורק, ערן? זאת שאלה נהדרת. כנראה צריך משהו מהשדופל. האם אני יודע יכול לגלגל ארקנה בשביל לגלות? אני יכול לגלגל ולהזכיר לך אחר כך. כן, כן. קנה. לא גלגלתי נורא. וואו, 27. אני רושם לעצמי פשוט להזכיר. נשאר אז לעשות רק את מה שרגנר רוצה לעשות, או שגם כן? כן. טוב, אז רגנר הולך לישון ב-12, אבל כן הוא לוקח שעה כדי לעשות את טיונמנט ל-Headband of Intelligent. So, בוא נגלגל. כמה אני מגלגל? אתה שמרתי בוי. Yes, I am. השעה אחת, אז יש לך 11 שעות של מחקר. תן לי רגע לשלוף את הנתונים. אוקיי. 11 שעות? 11 שעות שלמות. אוקיי, אז ה-DC הוא 9. אוקיי. בהצלחה שלך. אמר לנו שזה טינקר... לא, סליחה, ה-DC הוא 10. מיטולס או... טינקר טולס. טינקר בן. ניצחתי. ניצחת.
יש. אה, רגע, למה זה בדיסאדוונטג'? למה זה בדיסאדוונטג'? לא משנה. אה, כי אתה אקזוסטד. אה. היא לא נחתה מאז. אוקיי, fair enough. אז... אני הצלחתי. תזכיר לי בסוף שהצלחת. אוקיי. מתי זה הסוף? סוף המפגש. הבנתי. אוקיי. טוב לעצמך בצד. אוקיי. דרך אגב, רגנר. כן. יש לך דפורד. זה עדיין יש לך דפורד. מעולה, אפשר לסתם לקפוץ מהר כי... אני רוצה לבזבז את זה כדי לא להיות פרייר. יאללה, לך זה. לראות את התוק הזה עומד, כזה, דיסינגרייט! ראינו את זה, פוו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 ו
מספיק להתפרק. אולי אתה חצי הופך לאבק, אתה חצי. אולי אתה הופך לאבק וחוזר לחיים. אתה חי בתור אבק. אולי אתה נהיה... לא, מה שהדסוורד אומר זה שאם משהו יוריד אותך לאפס, אתה יורד לאחד במקום. אז זה בעצם, אז זה מבטל את... כן, אז הוא יציל, הוא כן יציל. אז זה כן יציל מפני דיסטינגרי. טוב, שחר, אתה יכול לקחת את רגנר לאיזה קרב כזה ב... ב... נו, איך קוראים לדבר הזה? לפאב? ולהראות, אני הכי גבר, ולהראות איך אתה דוקר את עצמך בלב? כן, לא, אני לא שיר. אוקיי. אתה תשרוד. אני יודע, אבל אני עדיין לא שיר. בשביל סתם לעשות שיעות ולדקור את עצמי בלב. אוקיי, אז אני למדתי כל היום שנעביר יום, חברים? אישו? נעביר יום פעם ראשונה, נעביר יום פעם שנייה, וסולד! רגע... אוקיי. I'm preparing some stuff. Ooh, what stuff are you preparing? דברים שאתם תאהבו. Not. מספר דברים. שאתם תאהבו. מה? מה? בדיוק. What? לא יודע, אני זרמתי עם השטות הזאת. אבל אני בינתיים אגלגל את הקונסייב לשיר, אני כבר זוכר מה הוא. נכון, לא טילה לו עדיין. רגע, כן, זהו, אני רק מחר מכין את זה ואז מטיל. אז עוד מינוס אחד ל-HP. מקס. אוקיי. תגיד לנו שעבר יום. רגע, מה עבר עושה כל היום? עברוס רובי, כאילו את הרובי והדברים שצריך בשביל הסימולקרום ולא יודע כמה שעות זה לקח, אני מניח שזה לקח כמה שעות ואני מניח ללמד עוד קצת כמה שעות נגיד קסם, 3 שעות, 4 גלגל קוף 4 פלוס 2 4 פלוס 2 או, אני צריך גם, אם אתה הולך לקניות, אם אתם הולכים לקניות, אז תביאו לי Herb, Oils and Incense worth of at least 1,000 gold pieces which the spell consumes. שור, אני אקנה גם... אני מוריד את זה. אז למה, אם אתה עושה את זה, אז זה דורש, אז אני מתעלם מכמה זמן נשאר לך, כי זה דורש לקושש פחות או יותר בין כמה וכמה מקדשים. אין בעיה. זה כזה, אתם לא צריכים את הקטורת הזאת, נכון? או את זאת? לגמרי. למה לעבוד? אתה עובד, תכנס למקדש של אל המסחר. הייתי רוצה לתרום 1,000 מטבעות זהב בשביל קטורת. או וואו. לא יגידו לך לא. אוי לא. יש במהלך הלילה רעידות בעיר, אבל הן יחסית רגועות ומי שאולי מתעורר מהם הוא ישן קל או קם באמצע הלילה להשתין. ישמע צריכה של תינוק או ילד קטן בוכה, אבל זה הכל. אין, קורה לפעמים. אברוס לא מודע לעניין. בכלל. Some will say that he's in another dimension.
בתוך החדר הטלת את הלחש. כן, מה הטלת בתוך ה... איזה לחש הטלת? שנייה. מגניסף את מנשן, הוא הטיל בתוך החדר שלו. מגניסף את מנשן. מעל את הדלת עם ארקיין לוק, הוא כנראה שם את הלחש שמונע את הדיביניישן והכל, ואז שם מגניסף את מנשן ונכנס אליה. זה מה שהוא ב-100% עושה. קוסם כזה פרנואיד, אתה יודע. מה שמזכיר לי... שמזכיר לי ששכחת משהו. אני אחכה שאלה, אני אחזור. אוקיי. בינתיים אתם יכולים להגיד לי מה אתם עושים על הבוקר? על הבוקר? כן, אתם יכולים להשלים לונג רסט ולבטל את האקזושן. אוקיי. מתי אברוס... אני אתחיל לעשות את זה. אני על הבוקר אתחיל להטיל הלו, כי פאקינג זה לוקח 24 שעות הטלה. נון סטופ. אז משמונה בבוקר. רד, הטלתי את זה בערב, את ה-Magnificent Mansion. מתי אברוס יוצא ממנה בבוקר? והאם כולם בפנים או שרק אברוס? רק אברוס. אמרתי לך, הוא כנראה גם שם פאי וצקטום לפני שהוא שם מגניפיסנט מנשן. כן. כן? בטעות כן. כנראה הוא אפילו שם פרייבט סקטום בחיית נוסף בתוך המגניפיסנט מנשן, רק בשביל אוברקיל. פרייבט סקטום אמרנו זה ריטואל? לא. יש את הספייס סוט. לבל 4, אבל אני תמיד מכין את זה. מה זה עושה? סאונד קנאט פאס טרו. בלה בלה בלה, סנסורס קנאט בי אינסייד, קנט בי טארגטד בי דיבינישן ספל, נאטינג קן טלפורט. אז כן, אתה אומר לי שאתה מטיל פרייבט סנקטום ובתוכו מגניפיסנט מנשן. כן. רגע, רגע. לא סתם, ערן, אם מישהו נכנס לחדר, כאילו נגיד, ושיר באה ונכנסת לחדר, היא רואה פשוט... איך שודך ארקיין לוק? לא יראו? לא, אברוס, החדר קצת פתוח. בכוונה כדי לתת לאנשים להיכנס, אם צריך. אז שיר כזה באה, יכולה לפתוח, פותחת את הדלת ורואה פשוט את קלו, או יושב על המיטה. ואם היא אומרת לו, רגע, איפה אברוס? היא רואה את קלו, מסתכל עליה, קופץ, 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 פותח את הארון כזה, כי הוא חצי פתוח, נכנס, ואז ששיר מסתכלת, היא רואה שבתוך הארון יש דלת למגניפיסנט מנשן. אבל יש לפרייבט סנקטום כל מיני חומרים שהוא משתמש בהם, אז איך זה נראה אחרי שאברוס הטיל פרייבט סנקטום סביב אותו ארון? הוא לא, הוא מטיל את זה על החדר, אז באופן כלי פשוט יש ערפל כזה, ערפל כזה מאוד מאוד זניח כזה שפשוט מסתובב מסביב לחדר. כן, שפשוט נכנסת, אומרת, אתה יודע כלום, שנכנסת לתוך הסאונה. עד איפה הערפל מגיע מחוץ לחדר, זאת אומרת, כשהם מגיעים במסדרון או משהו? אני מניח... כאילו, אין לך סיבה לצאת מחוץ לחדר. לא, אבל זה כאילו קצת יציאה מהדלת. אז כששיר באה לבדוק מה קורה איתו על הבוקר, היא רואה ש... בדיוק מעבר... אני מתאר לעצמי שהערפל הדק הזה פשוט בקו אחד עם הדלת, אז בדיוק מחוץ לדלת של אברוס, יש מה שנראה כמו ערימת קקי על הרצפה, בגובה כזה בערך, אבל היא אפורה, היא נראית כמו סלאג' והיא מריחה כמו מוות. זה נכנס לקוביה של 5 על 5? כן, אבל הטלה אחת לא נפטרת מזה לגמרי. זה... אם אתה רוצה שאני אשלח את הלחש. כן, לא, זה בסדר, פשוט כזה, אם היא מתמידה, אז כזה איזה דקה או שתיים של לך מכאן עד שהדבר הזה באמת נקי. נכנסת, פשוט, אחרי שמדברת שואלת את כלום, נכנסת לתוך הברגס מנשן, פשוט נכנסת לסאונה, אפילו לא אומרת שלום לעבור. שם הולכת לכיוון הסאונה שוב. אוקיי. הוא יודע שמישהו נכנס. לפני שאני מתחיל את ההלו, אני שואל, אפשר לקבל חלק מהכסף שלי, של הפארטי?
לפני שאני אטיל את ההלו, אני רוצה אולי לעשות איזשהו מעין פסל קטן שייצג את מורדין לפני שאני מטיל הלו. אחרי הכל הלו הופך את המקום לקדוש, אז אני רוצה שיהיה איזשהו סמל שלו שם. קח כמה שצריך. אוקיי, אז אלם תוריד בבקשה 100 גולד. ומה שאני בעצם אעשה, אני אקח שעה ובעצם אני אעשה את היכולת שלי של ה... רגע, אני אמצא את זה. של ארטיסיאן בלסינג. ארטיסיאן בלסינג. בשביל ליצור מעין פסלון קטן מזהב כזה של מורדין שאפשר לקבע אותו איפשהו, האמת לא צריך אפילו לקבע אותו, זה פשוט יש לו מעין במה קטנה כזאת ורואים אותו עם הפטיש ככה מחזיק אותו מול כבשן, יותר נכון מול סדן כזה, יש סדן, יש משהו שנראה אולי כמו חרב שהוא מחזיק ביד אחת והוא בא להקות בה עם ה... עם הפטיש ביד השנייה. אתה רוצה לשים אותו... זהו, אתה רוצה שאלתי בסדר לשים את זה למעלה איפשהו או בבר? רגע. בתוך הבור. לא, זה בתוך הבור. כל הקסם הוא יהיה בתוך הבור. בגלל זה צריך להיות... כן, כי אני מטיל את ההלו בתוך הבור, אז הפסל גם צריך להיות בבור. אז יכול להיות ש... איך זה הולך עם הארונות שלנו? הם כמו עיגול, נכון? הם בנויים על הקצוות של ה... על הצדים של הבור, שאני מניח שאולי שאתם קצת מקום בשביל לשים דברים גבוהים. מקום פדוי. ויש שם הרבה ארונות לאחסון, וכנראה. בטח יש לך איזה מקום להניח אותם. אז זהו, אז אני חושב... אני דווקא מתאר לעצמי שזה פשוט המון מדפים, שחלק מהם קטנים בשביל לאחסון דברים קטנים, חלק מהם באמת נועדו להחזיק חתיכת שריון, חלק מהם המיטות שלכם, ואני מניח גם אתם מטפסים עליהם כדי להגיע, כדי לצאת מהבור. אז אני מניח שאני פשוט אתלה את זה על הקיר של הפורטבול הול, שזה יהיה למעלה כזה, שזה ישקיף מלמעלה. כן, אני אתאר לעצמי את רגנר ניגש לזה ככה, עומד על אחד המגירות ככה, מחזיק את הקצה של איזה עמוד קטן שבולט בקצה הארון, וזה מנסה לתלות את זה איפשהו, ניגש, רואה שם חתיכת נייר קטנה, חתיכת מגילה, ופשוט מעיף אותה איפה שפעם היה שם תרביביפיי, ותולה את הפסל. בדיוק. אגב, תרביביפיי, אנחנו צריכים לחדש באמת, טוב שאתה מזכיר לנו. אני אבדוק אם חידשתם, אני כתבתי... אני לא זוכר אם חידשתם או לא. אני די... חידשנו תרביביפיי ואתה עניאץ, כתבו לי שחידשנו. אה, יופי. אז כן, זה פשוט באזור של הרביביפיי, יש שם עכשיו את הפסל שלו מקטן. זה פסל קטן, זה שווה 100 גולד, אבל... ולא נעלם. אבל הוא עדיין חמוד. אה? אוקיי, תוציא את העלות שלו. הוצאנו כבר. כן, הוצאנו, זה בסך הכל 100 גולד. אוקיי. אוקיי, ואת שאר הזמן, כמו שאמרנו, אני אשקיע בלהטיל הלו. כמה זמן לוקח ארטיזן בלסינג? זה שעה, אני חושב? 24 שעות. לא, ארטיזן בלסינג. שעה, כן. אוקיי, אז לקראת 10 בבוקר אתה... מתחיל להטיל הלו. אתם רוצים משהו אפשר היום? זהו, אז אני מתחיל הלו עם טונס. זה התוספת שלנו. כלומר, אפשר לדבר שם חופשי עם מי שרוצים. Communicate with any other creature in the area, even if they don't share a common language. חוץ מזה, זה מגן עליכם מכל מיני outsiders. בלה בלה בלה. אוקיי. כן, אז זה התעסוקה שלי ל-24 שעות הקרובות. תהנו. מה אחרים עושים? איפה אתה עושה את זה? איפה אתם פותחים את הבור? אני חושב בפונדק, לא? איפה? או, כן. רגע, רגע, שאלה, רגע, תגיד. אתה יכול ללכת למקדש של מורדין לעשות את זה. אגב, שאלה. האם אנחנו יכולים להיכנס בכלל עם הבור למגניפיסנט מנשן? לא ניסיתם עדיין. לא ניסינו שום בעיה עם זה. היינו שם, אבל... אני די בטוח שניסינו, כאילו... כן? היינו בפנים, כן. כן, כי אני לא חושב שהיינו משאירים את הפורטבול הול בחוץ כשהיינו נכנסים. כן, אבל... למה? אבל זה שניהם פוקט דיימנשן, לא? לא, אבל זה לא פוקט דיימנשן של אחסון, כי אחד מסתיים אחרי 24 שעות ונעלם.
זה לא, אתה לא יכול להחסן בזה באמת. וזה גם קבוע במקום. הבעיה היא פורטבול. כאילו, הקטע הוא שהשחקנים לא יכניסו דברים בתוך דברים בתוך דברים וישיגו את זה. זה שלא תהיה לך סט של 20 פורטבל רולס אחד בתוך השני. כן. זה ברמה קודם אפשר לפתוח אותו גם בתוך מגניפיסנט מנשן. כן. אבל כן. מגניפיסנט מנשן זה כאילו... זה 24 שעות, זה 24 שעות. כן, זה רק אם אתה רוצה להיות... אה, נכון. זה מטומטם, זה מכני בלבד, אני הולך להתעלם מזה. אתה יכול לגמרי לפתוח את זה במגניסט מנשן בלי שהוא יתפוצץ. אוקיי, אז לא משנה, אבל אני כנראה אלך למקדש של... כן, אל תעשה את זה במגניסט מנשן. לא, אני אלך למקדש של מורדין ואני... אני אגיד, אני צריך בבקשה איזשהו מקום מסוים, רק את העיגול הזה, ואני פשוט אניח את העיגול ואני אכנס. כן, לא, תקשיב, אתה מדליק, אתה ניקח את העיגול, אתה מדליק את כל הקטורית שם בפנים, עם השמנים, עם הפסל של מורדין, ואתה מברך, וכנראה עוברים כנראה כמה מתלמדים ליד, ואז אתה רואה איזה כהן, הוא מביא עוד כמה מתלמדים לבוא וללמוד ממך, ולעמוד ולהסתכל ולכתוב פתקים. אני יותר חושב על זה שהוא כזה נכנס למקדש, אז כזה, אני צריך מקום פרטי קטן, אז אחד הכמרים פשוט מצביע לך על אחד הספסלים, שבאת, ככה, פתוח לכולם, אין בעיה, ואז אתה שולף את הפורטבול, אני צריך מקום לפרוס את זה, ואז כזה, בפינה אפשר, ואני צריך להישאר פה 24 שעות, אולי תבוא למשרד שלי למעלה. כן, מעולה, ואני אבקש, אם אפשר, שלא יפריעו לי בזמן, זה הולך להיות טקס ארוך. שחר, דבר כזה הם כנראה ירצו להביא מתלמדים שיסתכלו וילמדו. זה כהן שעושה קסם רמה 5. הם יכולים להסתכל מלמעלה, פשוט להסתכל מלמעלה, אני חושב. אוי, זה ממש כמו בחדרי ניתוח שיש את המצלמות מלמעלה שמסתכלים על המנתחים. רגע, משהו לגבי ההלו. כן. Hello. Touch a point and infuse an area around it with holy or unholy power. The area can have a radius up to 60 feet. Up to. Can. You know what? Sure, fuck it. מאחרים עושים עם שער היום. דסני, את שוב בא איתי לחפש? כן, מקווה שיהיה לנו קצת יותר מזל. לי קצת יותר מזל מאשר אתמול. אוקיי. ועכשיו אל תגרי, הנה יותר מזל. עכשיו נעדכן את הטמפ נוטס. אוקיי. It has half your hit point maximum, no equipment, all your statistics, and it's a construct. בלה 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 בלה. Can't become more powerful. Can't, לא can. Can't, אמרתי can't. הוא עולה 100 GP להיט פוינט, אם אתה רוצה לחדש אותו. מזל שלאבו עושה הרבה. זה לחדש אותו. זה לא אתה רוצה לעשות לזה לסטאר. רגע, הוא לא יכול להתרפא, נכון? אם אתה עושה את זה למישהו עם אפקט של ריג'נריישן, הוא מתרפא או לא? מה? כתוב, cannot regain hit points. נכון, אז הוא לא יכול. טוב. רק רגע. Right, until dispelled. אוקיי. אז יש אברוס 2.0. אתה רוצה להעתיק את דף הדמות של אברוס או פשוט להוריד חצי מההיטס פוינט, לעשות העתק? ואז להביא לאברוס שיטה גם עליו? זה פחות רלוונטי כי כרגע זה לא ייכנס לקרב. או, אתה יודע... לפחות שיהיה איך לנהל אותו בקלות. כן. אלון, אתה יודע, היית צריך להטיל אותו לפני הקרב של שיר. היינו, עוד קוסם היה יכול לעזור לנו. היית יכול לשכפל את רגנר, האמת. כן, הייתי מעדיף לשכפל את רגנר. או, וואו. דאבל פריסט. זה יכול לעזור. רגע, מאיפה הסימולקרום הזה הגיע? מה זאת אומרת? הוא אסף שלג, והוא עכשיו... לא, הלחש? כן. אה,
זה בסיסי אני חושב. לא, זה היה של בסיסי, כל רמה אני יכול לקבל שתי כן, אנשים. כן, אני פשוט לא רואה אותו בפריפרד שלך. לא עשית לו פריפרד, בסדר, עשינו long rest, אז... כאילו זה בהחלפה של היום, אני אתחליף פה... כן, זהו. תשים, בדיוק עשינו long rest בשביל זה גם. כן, ואז למחבז שבלונג רסט הבא, למחר, הוא יוריד אותו. זהו, בגלל זה, זה כאילו פשוט... לא החלפתי כי אני גם ככה... מחר... אל תשכחו שזה כל מי שמשאיר שיוריד ממנו את האקזוסטשן. אני לדוגמה הורדתי לעצמי את המקס HP, כי זה מה שאני צריך לעשות, אבל אתם צריכים להוריד אקזוסטשן. שזה יורד לבד. כן, בסוף הלונג רסט הם צריכים להוריד את האקזוסטשן. ו... כן, לשיר זה לא יורד. ואני הורד את המקס HP כבר במינוסים על פי החישוב שלך, שזה היה מינוס 2 הפעם. אל תדאג שיר, עוד מעט תוכלי לישון. אחד לאקזוסטשן ועוד אחד ליום הנוסף. זה עוד אחד לאקזוסטשן ועוד אחד ליום הנוסף, שזה 12, ומה היה הגלגול? הגלגול היה 27 בהצלה. אוקיי. אז כן, זה אמור לרד ב-2. אני רוצה, אני כאילו מדמיין את זה את הרגע שכאילו רואים את אברוס לומד בחדר, כאילו בקומה השנייה של הפאב, ורגנר כזה עובר כזה, רואה כזה קצת מדברים וזה, ואז רגנר כזה, רגע, אני צריך להסתכל על משהו בספרייה, לא רגנר, שיר, סליחה, שיר או... לא רגנר, שיר או דסטיני כזה, מדברים כזה, אז רגע, אני צריכה משהו בספרייה, ואז רואה גם את אברוס וכזה, רגע. דסטיני, תבדקי עם אברוס עדיין בחדר שלו. אני דופקת על הדלת, אז אני פותחת אותה וכזה מציצה. אברוס שם? אברוס. הוא שם? אוקיי. אז סוגר את הדלת כאילו שלא הייתי שם בשקט. כן! הוא גם פה. מה? הוא גם פה לידי. שיר, את עושה רעש. אנחנו בבעיה. אני יותר מדבר, דיברתי להזיז ששיר ודס נכנסות חזרה ל... לקומה השנייה אחרי יום מתיש בחוץ, כנראה פשוט כתמי הרבה הליכה על הבגדים שלהם, ונכנסות ורואות ב, פשוט מיד בכניסה, איפה שהשולחן הראשי, אברוס יושב וקורא את הברודשיט, לא יודע כזה, אוקיי, אני אחרי גם הספרייה, אני פתח את הספרייה, אברוס יושב ולומד לחשים. ואז, ואז זה כזה, what the f... ואז עושים cut, ורואים, ואז עושים קאט ליום למחרת, כשפחות או יותר, אנחנו עושים שוט על המגדל של מורודין, ואז שומעים את הטינג של הפעמון של המקום שמציין את השעה, וברגע שהוא מגיע ל-10, איזשהו משרד פינתי בקומה השנייה של הבניין, פשוט מפוצץ באור יקרות, ואנחנו רואים כזה, מין כזה, איזה סאנברסט סטאר, רק עשוי מפטישים כזה, בולט החוצה, עושה סיבוב גש, לשמיים, והכל נרגע. אוקיי. תראה אברוס, חשבתי ככה, אם אנחנו נפעיל את הסימן הזה פה וזה ככה, אז נוכל אולי לעשות את הלחש ההוא, אני מבין מה אתה אומר אברוס. אני רק צריך לעשות עוד גלגול, צריך לזכור לעשות את זה כשעובר יום. אוקיי, אני מבין שעברנו 24 שעות? כן. מעולה. אני רק רוצה לומר שנמצא מגן פלוס 2. Something bad happens. Bad always happen. רגע, זה לא הדבר הנכון. זה הדבר הנכון. 11 זה מחיר רגיל נראה לי? לא, 11 זה something bad happens, תסתכל למעלה. לא, 11 האחר. אין 11 אחר. 11 שאני גלגלתי זה מחיר רגיל. אז זה רק 10% יותר מהמחיר. הרעידת אדמה של הלילה הרבה יותר חזקה. אתם שומעים את הקורות של האחוזה חורקים. למזלכם, מי זאת עשתה עבודה לא רעה בחיזוק של הבניין לפני שלך. אוקיי. אני בעד לישון באוויר הפתוח בפורטבל הול.
אני חושב שבאמת רגנר כנראה רואה את זה ראשון כשהוא לבסוף מנגב את הזיעה שלו, ודרך אגב אתה כן שוב עם אקזוסטיין, כי עבדת כל הלילה. אז לא, הוא עבד כל הלילה. אז אתה יוצא החוצה מהמקדש עם הפורטבול הול המקודש שלך, ואתה רואה שמההר של ווטרדיפ פשוט עולה ענן עשן. Oh no. איזה הרגש אני מניח? לא, שאתה יודע. אני יכול להבין מה יכול לגרום להר לעשות את זה אם הוא לא הרגש? מה הניסיון שלך עם הרים? לא יודע, יש לי ניסיון לא רע עם אדמה באופן כללי. אני אגיד, מה אתה חושב שמתאים לזה? נייצ'ר, I guess. אוקיי, גלגל נייצ'ר. שתיים. ההר מתעדה. אני פשוט רץ, אני מקפל את הפורטבול הול בעיריית קודש. אני שם אותו כזה בכיס ואני מתחיל לרוץ. אוקיי. האמת יש לי מטאטא, אני פשוט ממהר בחזרה לאחוזה. אוקיי. מה יש באחוזה בבוקר? שיר מקבלת מה מחפש, תשאיר פלוס 2. כי ביום לפני בדיוק סיים, בדיוק הוא הסתיים בזה. הגעתם למה שצריך. להשאיר פלוס 2, כן. אז ה-11, ה-D20 של ה-11 זה היה לראות אם יש הנחה או אין הנחה, אין הנחה. אז זה מסכיר גיל. זה היה, כן, זה היה 10% יותר בשביל לחפש, נכון? כן. אהה. רק צריך לשים לו את האייקון הנכון. ייי. טוב, כשהוא אומר, כנראה בעוד יום אחד, אם יש לנו מזל, אולי נצליח למצוא גם את השרשרת, אז בואו נמשיך לחפש. מאמץ אחרון. אתם לא רוצים לרדת למטה? כמעט ציינו למצוא את הנקלס אוף פרייר ביץ. אולי שיר תקבל לילה לישון בזה. האמת שיר עכשיו קיבלה לילה לישון בפנים, ערן. בזה שהוא אומרים שאתה, אין עליך פוזיישן בפנים, הוא מפסיק. אני מניח שהפוזיישן לא יפסיק, פשוט ייעצר, למרות שהולו כותב יפסיק. שיר ישנה... לא, לא, בבוקר הזה, כשרגנר חוזר, אז יש לו... בבוקר זה יסתיים. יש לו בור מקודש. אוקיי, הבנתי. יופ. סבבה. אוקיי, אלה הגלגלית D20. הולי הול. אתה רוצה את הקונסטיטושן סייב? אני זורק קונסטיטושן סייב, אך לא יכול להתראה. אלה הגלגלית D20. 17 זה טוב. 17, בוא נראה כמה זה אומר. 17 זה... כן, זה בהנחה. גלגלי 2×12. פלוס 1. כן, פלוס 1. 18% הנחה. חכה רגע עם זה. כן. אני מעדכן משהו. אולי אני צריך למצוא דרך יותר חכמה לעשות את זה? בינתיים רגנר מתפרץ לפונדק. ההר! ההר מעלה עשן, האם ראיתם את זה? לא. לא. מה? אני רואה שתי אברוס בשתי קצוות שלכם. לא. או, אני יותר מותש ממה שחשבתי. אתה בסדר? בסדר? בוא, קח אל גמדים. ואברוס 1 מביא לך אל גמדים. אברוס 2, אתה רואה אותו כזה. מה קרה? רגע כזה, מתחיל ללכת אחורה.
אתם רואים את זה גם, נכון? על מה אתה עושה? כן, אבל אתה מסתכל אחד על השני. אוקיי, אוקיי, אני... רגע, אני מתחיל ללכת נוגע באחד. אתה מרגיש מג'יקל שילד. כאילו, יש לו אייס של 20 קסום. אוקיי, הוא מתחיל ללכת לכיוון אחר, הוא נוגע בשני. אותו דבר. אוקיי. תגידו לי שאתם רואים את זה. עכשיו מישהו יגיד לי שהוא רואה את זה. מה קרה לך? בוא, אתה נראה... שוק! מאוד מעורר, אתה... קרה? אוקיי. עכשיו מישהו יגיד לי מה קורה כאן. אתה באת לספר לנו מה קורה. אתה באת לספר לנו, כן. אני קצת מרגיש שאתה... אוקיי. אני קצת תוהה, לא יודע אם אתה יכול לסדר שאלה של כל ההד. אברוס, אני חושב שטעית פה. אני חושב שיש סיכוי. אתה גם מדבר איתו. אתה רואה אותו כזה רושם, אתה רואה את אברוס כזה רושם סימן שאלה ליד אחד כזה. אולי טעיתי, אני לא בטוח. אני חושב שאני יכול לסדר. אוקיי, אתה כן רואה אותו. אני לא זה. רואה את מי? אותו. אותך. אותו. אתכם! שני אברוסים! כן! איך זה קרה? אמרו, אברוס, אברוס השני בא ולחוץ לך יד. אני פשוט מסתכל על אברוס הראשון, מה זה? קסם. רציתי שיהיה לי מישהו בעיר, שאני יכול לסמוך עליו. אמרתי, על מי אני סומך? עליי! אוקיי, אני לוחץ לאברוס הראשון את היד, אני בוחן אותו. תקשיב, הוא נראה אחד לאחד. תודה. כן, זה כן, צריך להיות כן אפשר לשים לב לאחד האברוסים פשוט הוא הרבה פחות מוכבד על ידי ציוד ודברים מאשר. הוא לובש עם הציוד, הוא לובש גרימות. כן, אבל עדיין כשאתה יוצא למסע, אז יש לך את התיק, יש לך את כל הדברים שלך, אני מניח הספלבוק בהכן. נכון. אגב, לא, גם יש... אגב, זו שאלה מעניינת, לשני אין ספלבוק, נכון? לא, אין ספלבוק. יש את ה... יש, לא, אני כן נותן לו ספלבוק של ה... יש לי עוד ספלבוק של ה... לא הלג'נדרי שיש לי. יש עוד אחד שהוא כאילו... זה שהוא מחזיק. זה שהוא מחזיק. אבל הוא לא יכול להשתמש בו. כן, הוא אני. הוא עבר עושה כל דבר. לא, אבל הוא... לפי מה שאני יודע, ותקנו אותי אם אני טועה, הגבלות של הלחש... למרות שהוא יודע רק את הלחשים שיש לו או משהו כזה? לא. כי זה אני זוכר. יש לי את הפיצ'רים שלי, אני יכול ללמוד. בגדול, קוסם לא צריך את הספר כדי להטיל את הלחשים, אלא נכון. רק כדי להכין אותם בבוקר. אם איבדת את הספר קסמים שלך, אתה תקוע עם אותם לחשים עד שאתה כותב ספר חדש. כן, והוא צריך את הקומפוננט פאוץ'. כן. אם אתה רוצה, השיר תמיד יש לי קומפוננט פאוץ'. יש על שיר תמיד שתיים. גם לאברוס יש, אז אברוס ייקח את זה ויש לי אינדורינג ספלבוק. אז אברוס פשוט ישתמש בזה. אברוס השני ישתמש באינדורינג, לא זוכר את השם, אה? אוקיי. אוקיי, באמת, התכלס הוא יכול, הוא רק לא יכול ריגן אקספנדד ספל סלוט. אבל... נכון. כן, אבל נגידו, הוא יכול עדיין לספיט שואלים. בגלל זה לדוגמה, חסר לו את אותו ספל סלוט שנראה לי זה 7 שמתשמשים להטלת סימולקרום. את זה אין לסימולקרום. כן. כי אברוס השתמש בו כשהוא יצר אותו. נכון. רגע, אבל אם הוא יוצר אותו מרמה יותר גבוהה מרמה 8, אז יהיה לו 7 ואז סימולקרום... אז יישאר לו לחש רמה 7, אבל אם כבר תיצור אותו מלחש רמה 7, אם יש לו רמה... ואז יישאר לו לחש רמה 8. לא, אבל... נכון, אבל הוא בכל מקרה יכול להשתמש ב-8 כדי ליצור סימולקרום שלו בעצם. נכון. לא, אבל אתה לא יכול למה? אם הוא ייצור סימולקרום של עצמו, אם הסימולקרום הוא ייצור סימולקרום של סימולקרום, יהיה לו רבע מה-HP של אברוס. עדיף לא. אוקיי? אתה פשוט יורד למצב שנשאר לך 0-HP, כי ב-D&D מעגלים למטה. כן, אבל אתה מסתכל על זה רק על מצב של קומבט. מה שאתה צריך לעשות זה, הסימולקרום צריך ליצור
סימולקרום מאברוס עצמו, או מרגנד, או משיר, או ממישהו אחר. נכון. ולא מהסימולקרום. נכון, אז הסימולקרום יכול ליצור את הסימולקרום של אברוס. ואז יהיה עוד אחד כזה, מעניין. טוב, לא... עכשיו, שני סימולקרומים, תביא לשיר מגילה של מיש, תביא לך טווין סימולקרום. לא משנה. בואו נתקדם. אז יהיה לנו שלושה רגנד. וואו, וואו. אני לא חושב, אני חושב שבסוף הזה רן פשוט יתפטר. לא, לטווין אתה צריך שתי מטרות שונות. טוב, זה מטריד, אבל בואו נשים את זה רגע בצד. אני רק אומר, כי כבר ראיתם את זה, שאתם עכשיו באמת בשלב של הבוסים הגדולים שאתם נתקלים בהם, מבטלים קסם. אוקיי. אז קודם כל, behold, my holy hole, ואני פורס לכם את הבור. הוא פורס את הבור, ולשבריר שנייה, לפריים אחד, שנחרט לכם בקשתיות, יש כזה הבזק אור קטן, ואז זה נרגע. שיר, תיכנסי, תגידי לי מה דעתך. איך שיר מרגישה? שוב, כאילו, היה לה קשה לנשום עד עכשיו, ועכשיו מסוגלת. זה פועל. או, מעולה. עכשיו תצאי, יש נושא אחר, ואני מקפל אותו בחזרה ומחזיר אותו. כמו שאמרתי, ההר כבר מתחיל להוציא אשן. כן, אבל דסטיני כבר הלכה לחפש את השרשרת בשבילך. או, אוקיי, אברוס, צא החוצה רגע, תראה מה אתה יכול להגיד על ההר הזה. אתם פותחים את אחד החלונות הצפוניים, מסתכלים החוצה, באמת אפילו מעל קו השמיים של ממצולות, ההר שהוא איזה 500 מטר אם לא יותר מתנשא מעל העיר, ובאמת נראה כאילו יש ענן עשן שיוצא ממנו. אני לא יודע מה אני יודע על הרים. גלגל. אני יודע על ההיסטוריה של המקום הזה? מה זאת אומרת? האם זה קרה בעבר? האם אני זוכר איזה שהם תיעודים או משהו שקראתי קצת עליהם? גלגל היסטוריה? האם קראת שזה הר געש פעיל או לא פעיל? 23. ממה שאתה יודע על ההר, ממה שאולי אספת כשאתה פה דיברת עם אנשים, ההר, כמעט אף אחד לא הולך על ההר, אפילו בנושא של, אפילו לטיולים בקושי אנשים הולכים שם. זאת אומרת, אין שם ממש מפלצות כמו שיש בנבר ווינטר ווד, אבל יש שם מדי פעם שודדים. יש סיפור על איזשהו מתבודד שגר שם כבר שנים לבד, ושנפעמים אנשים הולכים אליו כדי לחפש חוכמות. חוץ מזה... מתבודד גר לבד. כן. יודעים שכנראה זה איפשהו מתחתיו, יש את סקולפורט, אבל זהו. לא הייתי רוצה לראות מה קורה בסקולפורט כרגע. כן, סוג של ההנחה זה שרוב המבוך נמצא מתחת להר, ולכן קוראים לו ככה. אולי כדאי שנחזור למבוך ונמהר. אני מרגיש שזה מנבא רע אותה. כלומר, כן, ברור שנחכה לדסטיני שהיא תחזור, אבל... ואני גם רוצה לישון בלילה. לא ישנתי כבר כמה לילות, אני כנראה רדן ישר, כי זה... שיר, לא עשתה לונגרס, אז יפה שאתה עכשיו לעשות. אני לא ישנתי 24 שעות, אז ברמה העקרונית אני יכול גם. העניין הוא ש... אז בואו נלך לישון, אני ואתה, וכנראה היא תסיים דסטיני עוד 8 שעות ככה, כי זה בדרך כלל יום עבודה. שיר, אני מקווה שלא תיפגעי, אבל ההצעה שלך מאוד מחמיאה כמובן. על מה אתה מדבר? אמרתי בואו ללכת לישון. כן, אמרת בואו נלך לישון, אני ואתה. עכשיו... את יודעת. לא, לך לישון. אוקיי. אוקיי, אני רק רציתי לוודא. לך לישון. טוב, אברוס, אתה תחקור על הארנב הלבן ואני אלמד קצת קסמים, סבבה? אין בעיה, אברוס.
אוקיי, לפני שאנחנו נשאל, אני מסתכל, זה הולך להימאס מאוד, ואני מצביע עם המקטרת, הוא לא מגיע איתנו, נכון? לא, הוא חוקר פה. יופי, יופי. ואני יורד בסולם שלנו והולך לישון. הולכת לישון בבור. אז אתם משאירים את הבור פתוח בתוך האחוזה והולכים לישון בפנים. כן. אוקיי. כנראה אנחנו נשאיר את זה פתוח בתוך המגניפיסנט מנשן. איך גם שיר, את אמרת לי על החרה שהיה לי מחוץ לדלת? היא כנראה תגיד לך את זה כשהיא תראה אותך היום לפני שתיכנס, לפני שתלך עם הבור לכיוון. אפשר לפתוח את הבור באחוזה שלך לפחות? אה, והיה לך איזה שנה מחוץ לדלת אתמול כזה בבוקר? כשבדיוק נכנסתי לאחוזה שלך, ניקיתי את זה. טוב, נראה לי שכועסים עליי. מה, לא הצפנת כבר הרבה? מאוד? לא חשב. שונים ומשונים מכל מיני... אני חושב שאני מעצבן אף אחד. לא מבין למה הקאס קפאי. יכול להיות שזה הרפדית הזאת, היא מנסה לנקום בנו. לא, זה כנראה... לא נראה לי שהיה לה אכפת כמו שהיה לה... נו, לאיך קוראים למוזרה הזו שהפכה את ההרפד למשהו אחר? הצפנית עליך הרבה יותר. יכול להיות. תגידו, שילמנו כבר הרפתקנים כדי שילכו להשיג את הדברים האלה? לא אמרתם להוריד כסף, אז לא הורדנו. כן, בוא נח... התשלום הוא בסוף המשימה בדרך כלל, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני בתור הרפתקן... אבל כשאתה מפרסם באונטי, אתה צריך להראות שיש באמת כסף, אתה צריך לשלם למי שמפעיל את הבאונטי. אתם צריכים לכתוב הגדרת משימה ומה הפרס. אוקיי, אז בואו נעשה הגדרות משימה ופרס, כאילו, חשבתי שהגילדות מנהלות את זה, אבל אם לא עושים את זה, אז... כאילו, דיברנו עם הגילד, אמרנו שנדבר עם הגילדות. עם זה של... בלק סטאף וזה שווה הכהנים של זאתי השם כהנים של טיר? אתה רוצה את הפלדינים של טיר? כהנים של טיר, גם הם וגם זה כאילו כדי להשיג באונטי בשביל אז איך קוראים להם? הסילבר הד? סילבר גלוב? איך קוראים למסדר הזה? הסילבר זה משהו שקשור לידיים ואני חושב שגם המקדש של מורדין נשמח לעזור ואנחנו... כן, שוב, אפשר להציג את זה לסילבר גולדלנד, למקדש של מורדין. אני פשוט שולח את רגנר להגיד להם, לשאול אם הם יכולים לתרום למשימה החשובה הזאת. לא, אני אבדוק על הדרך, אבל... אני די בטוח ש... זה נגד אלמתים, נכון? כן. נגד ליץ'. נגד ליץ' אכזרית, שרוצה לתקוף את העיר. הבנתי, אוקיי, אני אבדוק. אוקיי. אירן, תלוי בך. אם אתם רוצים to contract out a mission, אני צריך תיאור קווסט. אוקיי. מי רוצה לכתוב תיאור קווסט? אלם, כנראה שאתה מצביע. השגת החומרים הבאים בכל אמצעי שרק תרצו. לא, לא בכל האמצעים שרק תרצו, אני עושה על זה וטו. כן, ללא פגיעה באוכלוסיות גמדים, בני אדם, אלפים, אורקים ויומנואידים אחרים. פשוט השגת חומרים, שיר, לא צריך לפרט. טוב, בסדר, אנחנו צריכים את זה, זה וזה. לא, צריך להשיג יצורים חיים, צריך פשוט להשיג יצורים חיים. איקס יצורים חיים, זהו. אנחנו צריכים את היצורים הבאים החיים, נקודה. אוקיי, אז באמת צריך איזשהו... יצורים מפולימורף לא מתקבלים. אוקיי, אני רוצה שתכתבו את זה, כי אני לא אזכור. ואני ממליץ לכתוב פרס על כל יצור, כי לא כולם שווה ערך. אלון, שלח את הרשימה של היצורים. יש עליה. נפרסם את זה. ערן, אני מקווה, שמת לב למה שלחתי לך, כן? כמה תקציב אנחנו מקבלים מה... כאילו, אם אנחנו מדברים עם המקדשים, כמה תקציב הם יכולים לתת? כמה בלק הנד יכולה לתת?
בלאקהנד תגיד שכל התקציב המשאבים שלה כרגע קשורים למדר את הבלגן שנוצר בעיר ומסביבה. המקדשים זה מה שיש להם מתרומות, הם חיים על תרומות ואולי קצת הכנסות של החברים שלהם שעוזרים למשטרה, אז אין להם גם ממש הרבה לתרום. טוב, כנראה בגלל זה מקדשים, הם לוקחים, הם לא באמת נותנים. כמו במציאות. כן. חלק מהפלדינים אבל מאוד עשירים. כן, אבל הם אינדיבידואלים. נכון. טוב, נצטרך לממן את זה לבד. לממן את זה לבד. ערן, אתה רוצה, אתה יכול לשלוח אתה, כי כאילו אני עכשיו לכתוב את זה, זה קצת כזה. אז תכתבו לי את הפרטים העיקריים, אני אשלים את זה. אבל אני צריך... יש רשימה של היצורים, אני אכתוב את זה, אמרתי. אני צריך, כן, הגדרות. פשוט רגע, אם תשלח רגע בזה את הרשימה של היצורים, זה... תן לי רגע, יש לי זה... במקרה הכינות עם הראש. כי אני גם משתדל לעקוב אחרי הדברים האלה. מימיק, ראסט מנסטר, בולט, דף דוג. שנייה. תודה. בעיקר קראתי את זה בתור באטר קאפ, הייתי מאוד מאוד מבולבל. תודה, אני עובד על זה, אפשר להמשיך. אוקיי. אוקיי, כמה כסף אנחנו רוצים להקציב לזה? אנחנו נראה. צריך לראות, להגדיר להם CR, להגדיר כדי שיהיה לנו לשחקנים את דרך לדעת כמה הם שווים, אחרי זה להגדיר מחיר, להוסיף כנראה תוספת סיכון לדברים מסוימים כמו Rust Monster. ואז אפשר להגדיר. בולט הוא נראה לי הכי קשה. לא, בולט הוא יחסית סבבה ל-CR 5. אחד מהעדינים יותר. פשוט אני חושב שזה ה-CR הכי גבוה שיש פה. בסדר, אפשר להמשיך, אני בטוח שרן כבר ראה את מה שלחתי לו בוויספר. לא, אבל... זה... זה התוצאה של מה שקורה עם דסטיני. אוקיי, בסדר. כן, תרגיש חופשי להמשיך. אז מבחינתי אפשר להמשיך למטה, אלא אם כן... נכון, בעצם אני ושיר ישנים. אז השאלה מה קורה איתכם? לוקח 8 שעות לישון, וערן יגדיר כמה זמן לוקח בדסטיני. אתם ישנים באמצע היום? כן, כי אני לא ישנתי 24 שעות, והיא לא ישנה כמה ימים. זה פחות או באותו הזמן, אז אתם חוזרים פחות או באותו, אתם יוצאים מזה פחות או באותו הזמן. נייס. לסמן לונג רסט, ערן? כן. יופי, אז אני יכול לבטל את ההלו. ולהוריד את הרידקשן. את הרידקשן, אבל לא את כל הרידקשן, להוריד רק את הרידקשן, כאילו, הזה של הערפדים לא אמור לרדת את המינוס 2 HP שיש לה מהערפד. שנשך אותה. תן לי רגע לבדל את זה. תקרא את הלו, אם זה רלוונטי. הלו לא אמור להיות רלוונטי לנשיכת הערפד. זה ערן מחליט, זה העולם שלו. When you are bitten by a vampire... לא, זה עובר. זה עדיין קצת צורב וכנראה שערוץ הלקות לנצח, אבל... הרידקשן יורד. אוי, סליפרנס צריך להימחק, הוא לא עושה ריצ'ארג'. למרות שאני אשמח אם הוא היה עושה ריצ'ארג'. וואו. תקשיבו, לישון ממש ממש טוב. זה ממש טוב. כן. לישון ממש טוב זה ממש טוב. איזה... נשמע ככה. איזה קסם אני אכין עכשיו במקום. עושים לו להילחם בערפד, נכון?
אני אכין את דון עוד פעם. לפי החשבון שלי זה 17,679. טזי, יש לונג רסט. יש פרשת רב. רגע, אנחנו רצינו ללחם בהרפד, נכון? כן. אז עכשיו ערב של לאימרול 24. למה יש כאן מלא פעמים את דון ואת הלו? כי זרקתם את זה עשרות פעמים? כן, אבל למה יש לי את זה בספלבוק? זה אל תשאל אותי. טוב. יש לי פעמיים דון מוכן, prepared. What? אוקיי, נוריד אחד מהם. I guess. משהו מוזר עם הלחשים, צריך לבדוק את זה אחר כך. אז תוריד אחד מהם? לא, הורדתי, אבל אני אומר, בגדול צריך להבין למה יש כאן כמה פעמים את אותו הלחש. בגדול אני יכול לעשות 16 prepared, אז יש לי עוד שני דברים שאני יכול להכין. אינטרסטינג. אתם רוצים שאני אכין פלנר על אליי? אף פעם לא השתמשנו בזה? פלנר עליי? זה יכול להיות נחמד, אמרנו שתכין, שזה יהיה מגניב, תכין. כן, אבל זה יקר. בעיה היחידה שזה יקר, זה יכול, לא חייב להיות יקר, אבל זה יקר, בדרך כלל. יש לי רעיון. אם אנחנו עדיין בעיר, אז אני רוצה שנקנה עוד אלה, עוד, אני רוצה שנקנה קערה. A gem encrusted ball worth at least 1000 gold GP which the spells consume. I have no idea what on earth you might want that for. Yeah, אבל אני צריך את הכסף שלכם, אין לי אלף. כמה קערות אנחנו רוצים לקנות? מה זה עושה? Hero Fist. זה צריך אירוע ממש מיוחד בשביל לעשות דבר כזה. כן, כמו להילחם בבוס ממש חזק שאנחנו עושים את זה כל הזמן. אלף, בוא נקנה שתיים שלנו ליתר ביטחון. יאללה, אז תוריד ואז אנחנו 2000. נהיה, ואז כן, ואז אנחנו די נמוכים בזהב, אני רק רוצה לומר לכם. Why buy one when you can buy two at twice the cost? Exactly. אנחנו נמצאים על צ'אט על 10,000 אחרונים. אוקיי, אז אני מכין הירו פיסט למקרה שנרצה. הרם 14 D6 נקרוטיק דמג' אבל זה קון סייב. תגידו לי שאתם רוצים את הסצנה הבאה, או מה אתם רוצים שיהיה את הסצנה הבאה. אוקיי, שנייה. אני רוצה שתסתכלו בצ'אט פה בדיסקורד, תאשרו את המודעה. ה-CR לא באמת מופיע שם, זה לשימוש השחקנים. למה כל הזמן? איך פעם ב... מה? חרם... אני... אתה מקוטע נורא. כן, לא שם, לא משמע. רגנר אמר שאנחנו עושים את זה כל הזמן, אבל זה לא כל הזמן. פעם בקומה בערב. כן, אוקיי. איזה עוד לחש כדי להכין חברים? רסטמאסטר זה חצי? כן. אבל זה, הבאתי לאקסטרה זהב בגלל שזה תוספת סיכון, כי זה ירוס לך את השריון הזה, את המציאות הזה. הוספתי לאקסטרה. לא, זה לא חמישית, זה אמור להיות חצי, אני חושב. זה חצי, שהפכתי את זה, כן, כי הפכתי את זה מ-0.5 ל-1/2, ואז שכחתי לחוק את ה-5. דרך אגב, לפי מה עשית את החישוב הזה, כמה עולה? לפי כמה בממוצע תקבל... תקבל פארטי של שחקנים לקווסט שזה אויב רציני בקרב שם. יש לי שCR 5 600 גול, זה לא כזה הרבה, אבל...
כן, אבל זה בוס באטל בסוף מנהרה שדמויות בערך ברמה 4, 4-5 יכולים לחסל, וזה הגיוני לקבל על זה איזה 600-800 גולד אולי אתה רוצה. חליף ל-800, זה מהר את ה... אוקיי, אני מוכן. אפילו הוספתי שם סט בונוס. נוסיף. One creature of each type. תלמו מזה. רציתי לשאול, אתה מטיל עכשיו הירו אסיסט? פירסט טווין. לא, לא, רק הטלתי את זה כדי שאני אוכל לעשות קופי פסטה ל... קופי פסטה? כן, למה שזה דורש. כן, מי רוצה להוסיף עוד משהו? נראה טוב. פרס. והאם משהו נוסף שאנחנו צריכים? מבחינת קדמי אור. משהו? כן, ערן, יש משהו נוסף שצריך לקרות ששיר שדסני חוזרת איתו. מה זאת אומרת? תסתכל את הוויספרס שכתבתי לך, זה עם זה, עם זה דסני חוזרת? היא הצליחה למצוא את השרשרת? גלגלה 33 כשהיה חסר 27 כדי להגיע ל-200? איפה אתה רואה 33? למעלה, היא גלגלה D20 פלוס 13 יצא 33. גלגלה 20 טבעי. אה. זה היה בשביל... אני סומך עליך שאתה עוקב אחרי כמה מספיק או לא? אני עוקב אחרי כל גלגול וגלגול. אוקיי, אז שאלתי, זה היה מספיק? כן, זה היה מספיק. אוקיי. יש 6 נקודות אקסט, יש 3 נקודות מעל 200. אוקיי, אז... אפילו הורדתי את הזהב. כן, אז אמרתי שאני עשיתי חשבון שזה 17,679. 17,679? כן. אוקיי, אז אני אעדכן, הורדתי טיפה אקסטרה גולד. מה עשית באמת? כי עשיתי את המחיר שכתבת כפול 1.1 כפול 0.8. כן, זה מה שעשיתי. 82. כן. 82, כן. רגנר, אתה רוצה שאני אמלא לך את הטבעת בשיל? התקנת את המחיר. האמת, אני חושב שעדיין מלאה, אבל... תבדוק, ואם עוד צריך למלא משהו אחר, אני חושב שזו הזדמנות טובה, פשוט כי יש לנו יום שאתה ישן. כן, כן. ולי יש... אני אגיד לך עכשיו... אז אני אעדכן את הזה. היית אומר ששינית את המחיר. מה? אני לא יודע מה אתה מדבר, המחיר תמיד היה ככה. אין אחד. כן. אוקיי. טוב, בוא... הנה, magic item, spell, shield, consumption, 5, כן, יש לי מלא. אוקיי. 1,262. כן. אנטיון להדבנד ויאללה, אני מוכן. אוקיי, לטס גו. אתם רוצים לעבור רשמית בממלכת מלרקין או פשוט היי ביי? היי ביי, כבר אמרנו שלום. דרייב ביי, כן. דרייבי ממלכת מלרקין. אז אתם מגיעים לשם בערב. שור. כן, טוב. ערן, אתה לא רוצה לגלגל לשרשרת? למה? לשרשרת, תן לנו נקלס אוף פרייר בי, צריך לגלגל מה, איזה פרייר. לגלגל מה יש שם. למה חשבת שאני מדבר? על לקנות אותה, לא יודע, חשבתי שאתה עוקב אחרי דברים כאלה.
צריך לגלגל לך. אוקיי, אז בואו נעשה זה מעניין. זה של דסטיני? לא, זה בשביל רגנר, אבל גם דסטיני יכולה להשתמש בזה. זה יכול לחפש את זה לפני דסטיני. אוקיי, אז תחליטו, מי רוצה לגלגל או שתחליטו כל אחד בנפרד, ואז... אני רוצה לגלגל. או שאפשר לעשות זה אחד, זה אחד. אוקיי, אז מה אני מגלגל אליו? 1 קוף 4 פלוס 2. 1 קוף 4 פלוס 2. אתה רוצה גבוה. אוקיי. 4? כן, 4. 4 זה נפלא. 4 זה... 4 is not sucking. זה פחות הגלגול ממוצע. אז עכשיו... עכשיו... 4 זה לא משהו בכלל. עכשיו שניכם תגלגלו כל אחד מכם קוף 20. שני קוף 20. שני קוף 20. כן. ייי. תגיד, אתה מאפשר לאותו דבר להופיע פעמיים, ערן? בטח. אוקיי. 4 ו-5. רגע. 4 ו-5. של אלה? 4 ו-5 זה אותו אחד. אני גם גלגל. כן. מה זה אומר? זה בטח משהו גרוע כזה. בלס. עוד אחד. עוד בלס? שלוש בלס? עוד אחד, כן, תגיד לי עוד קוף 20. וואו, שלוש, ארבע ותשע, לא? רגע, מי מגלגל עוד קוף 20? דסטיני? אלה, כן. כן, כן. גלגלה רק אחד. או, נפלא. אז שלוש בלס ואחד ברנדינג סמייט. אחד ברנדינג סמייט. אוי ואו, זה גלגול כל כך גרוע. למען... זה גלגול כזה גרוע, נפלנו על הלחשים הכי איומים ונוראים שאפשר ליפול עליהם. ממש. וואלה, כן. אז אפשר לנו לקנות את הפריט הזה? זה צריך להיות, למען זה אני נוטה להסכים שזה צריך להיות מחיר תלוי בתוכן שלה. זהו, אז אני אומר בוא נמצא אחד אחר. כן, אני לא רוצה לשלם על זה. אוקיי, אז המחיר של זה... הוא... למען, בואו נעשה את זה ככה, זה... אני לא חושב שבכלל נשתמש בזה, פשוט נפקור את זה. 4 ועוד 5 ועוד 1 ועוד 18, רק לחלק ל-100, זה יוצא 28. יש לי רלוונטים, זה בין 7 ל-16, שאף אחד מכם לא גלגל, שזה אמור להיות בסבירות הכי גבוהה. זאת אומרת, תסביר את הכל. אז זה בעצם צריך להיות... למה אתה לא עושה את זה? מה, בגלל שיש שם פסיק? אוקיי. אז המחיר שלה... המחיר הצופי שלה אצלכם צריך להיות ב-5,000. ואתה יודע מה, זה לגיטימי שאתם תבואו ותגידו לכם... כן, זה מה שיש עליה, היא תעלה ככה וככה, זה מה שאתם רוצים, ולהגיד פשוט לא. אבל זה אומר להתחיל את החיפוש מההתחלה. עדיף להתחיל לא את החיפוש מההתחלה. אוקיי. אנחנו נתחיל את החיפוש מההתחלה. בסדר, לא צריך לשלם עכשיו. אבל כבר לא נקנה את זה היום, כן. יש אברוס שיעשה חיפוש ביום, וילמד בלילה לגבי דברים אחרים. מעולה, מעולה. אז אני מניח שהבחור עדיין ייקח לנו 500 על החיפוש, אבל... כן. ועכשיו אברוס יתחיל לחפש. אברוס השני. אוקיי, אז אנחנו נמשיך למבוך הרד. אוקיי, אז אותו סדר של השלמה, זאת אומרת, קל לכם עכשיו לרדת למטה. דרך... לרדת ל-6 ומשם לרדת ל-9. כן, דרך ה-Lost Level. אפילו אפשר לבקש מאבריל שוב שעה לישון. למה? אפשר לבקש שעה בשביל לנוח במקדש ולהיות עם טמפורר. כן. אבל אנחנו יורדים בערב. נראה לי זה לא שווה את זה. נראה לי בואו פשוט... אוקיי, יאללה. יאללה. שיר, איך הרגשה לחזור לישון? זה מרגיש כאילו זה פועל נפלא. לא, אבל כשהיא יוצאת מהבור, זה שוב באמת מרגיש כאילו היא... הכל כרגיל חוץ מזה שהיא לובשת שמיכה תופרת. וכן. סם בסוף למד סיילנס כדי לפתוח את השער או ש... לא, מישהו צריך להוציא על זה לחש. אוקיי.
אבל עשיתם את זה, אבל כבר רוצה... נכון, אבל כדי להרדת למה אתה צריך שוב, אתה צריך להכין סיילנס, אתה צריך לוותר על הרדת סיילנס. כן, אבל למה הוא לא למד סיילנס כשהטלתי את זה? כי אף אחד לא לימד אותו. פיין! אתה צריך להשקיע זמן ללמד אותו. לא, הוא לומד לבד, אבל הוא לומד דברים שמעניינים אותו. אם אתה רוצה שהוא ילמד משהו ספציפי, אתה צריך ללמד אותו. סם, אני רוצה שתלמד את הלחש הבא שאני הולך להטיל, ובבירור הכנתי אותו להיום. רגע, עכשיו. זה לאף אחד לא מופתע שהכנת אותו היום. מעולה, כי זה בדיוק... אף אחד ניתן לא מופתע. יופי, כי זה בדיוק מה שחשבנו לעשות, נכון? אז רגע. סיילנס. קדמת, אתם גורמים מאוד לחשים מיותרים. אז שנייה, אני כן מסדר פה משהו. סיילנס. אז אתה אומר לו, אני רוצה שתלמד את הלחש הזה, אז הוא עושה כזה, אוקיי, רק רגע אחד. והוא פותח את הצד השמאלי של החזה שלו. איפה שאולי ראית, אולי לא ראית קודם, יש עוד איזה תא קטן שפשוט נפתח, ואז כמו סוג של רולדקס של סוללות ארקניות, פשוט מתחלף, עד שמגיע כזה מדף של ארבעה כאלה טעונים, והוא כזה, במין תנועה של החזה שלו כזה, צ'ינק, ואחד נפלט החוצה, הוא תופס אותו, ובהבזק חשמלי קטן, אתה רואה את כל האנרגיה של הלחש, של הסוללה, ואז הוא כזה, מסתכל על זה רגע, והסוללה נטענת מחדש, הוא מחזיר את זה למקום, ועוקב אחרי כשאתה מטיל את הלחש. יופי, אז אני מטיל את זה, אני צועק, נמאס לי לבזבז לחשים על הלחש הזה! אבל איזה שער נפתח. ובאיך שהשער נפתח אני מבטח. רגע, אתה לא צריך לצעוק את זה גם בקשר הטלפתי. איך שהלחש, איך שהשער נפתח, אני מבטל את הסיילנס, וטוב, בואו ניכנס. ברגע שאתה מבטל את הסיילנס, השער נסגר. אתה שומע את אברוס השני מתלונן כזה, הרגנר לא צריך לצעוק, אני לומד פה. באמת, רגנר. אתם רואים? השער כן נסגר כשמבטלים סיילנס. העיקר אתם באתם אליי בטענות, בוא, למה לא ביטלת את הסיילנס פעם קודמת שהיית אוכל לדבר, נכון? נינה אמרתי שום דבר הזה. לא אמרתי כלום. נדר, סם, הספקת ללמוד את זה? אני צריך לחזור על זה, אני אהיה מוכן לזה מחר. נדר, אז בוא נבזבז עוד פעם את זה. סיילנס! נכון, שכחנו לחפש מגילות של סיילנס כדי לקנות. אני מטיל ואני אומר, זה הפעם האחרונה שאני מטיל את זה, להיום. כן, ותוך כדי שהוא צועק את זה על כולם, אני מניח שאולי שיר כזה עשה לו, תמשיך, השאר נפתח. טוב, יופי. אז יאללה, נכנסים. אוקיי. רצים דרך השאר. אתה רוצה את הסדר שלנו? נכון, אני צריך להטיל את הרונות. צריך להטיל את הרונות. צריך לרשום לעצמי את הקטע של הרונות. רגע. רצה דרך השאר. ברגע שהוא נפתח, לפני שהוא יסגור אותו שוב. Give me a second. Gate runes. New page. אנשים, תגידו סדר, שיר רצה כבר, מי נכנס אחרי זה? רגע! תניה רגע. תגידו, יש את הלחש שמשגר אותנו אוטומטית למקום בטוח, נכון? סנקטום, משהו כזה, לא. פרייבט סנקטום? לא, איזה סנקטום? לא פרייבט סנקטום, משהו אחר של כהנים. אני יודע מה אתה... האמת שאתה יכול להטיל את זה בתוך הבור. זה בדיוק כמו שאני מנסה לחשוב עליו כרגע, אבל מצד שני זה יעבוד רק עם הבור פתוח. חייב להיות באותו ממד? לא, אבל הבור... לא, אם אתה מטיל את זה בתוך הבור, אתה לא יכול להשתגר עליו גם אם הוא פתוח, כי זה עדיין ממד אחר. אני לא יודע אם הוא... מה הלחש? בגדול, יש לך שתי דרכים להיכנס לבור. איך קוראים ללחש? או להשתמש בפליין שיפט. אני לא זוכר איך קוראים ללחש? אני לא יודע, אני לא מכיר אותו, זה לחש שאתה מדבר. אז אולי הוא מאפשר מעבר בין מישורים, אם אתה לא מכיר את זה, אתה לא יודע. יש לחש של כהנים שהם יכולים להטיל על מקום שהוא נחשב קדוש להם, ואז הוא משגר אותם ואת החברים שלהם למקום הזה. אני לא זוכר איך קוראים לו. World of Recall. World of Recall, כן.
ריקול. וורד אוף ריקול. זה כמו הילינג וורד, מה המילה שאתה משתמש בו? הילינג. ריקול. ריקול. יש גם דיווין וורד. דיווין. אז באיזה סדר אתם הולכים? שיר רצה בפנים. אברוס. אלה, או שחר, תורכם להגיד אם אתם מתי... רגע, אני רוצה לבדוק משהו. לא כתוב כאן שום דבר על דיימנשן אלם. יופי. אז ברמה עקרונית אני יכול גם לעשות אותו, ואז להגדיר אותו על הבור, ואז אם אני מטיל אותו, אנחנו נגיע ישר לתוך הבור גם אם הוא סגור. ואז איך נצא מהבור? אני לא יודע. אני חושב... זה פשוט סטרנפצ'ק. אני חושב שאתה חייב להטיל את זה על מקום מקודש לדת שלך. הוא הרגע קידש את הבור. זה דוד כזה, זה דוד כזה, זה דוד כזה. זה אומר שאי אפשר לעשות דברים רעים בתוך הבור עכשיו, אנשים, כי הוא מקודש למורדים. גם אי אפשר להתשבל, כאילו, אז... You can designate a sanctuary by casting a spell within locations such as a temple dedicated to or strongly linked to your deity. כן. אין פה שום הגבלה על תנועה בממדית, אז בסדר? כן, תטיל את זה בבור פעם אחת. אבל איפה הבור יהיה? הבור יהיה אצל אברוס. לא, אבל אם אברוס משתגר לתוך הבור שהוא מחזיק את הבור... אז הוא נכנס לתוך הבור, כן, הבור נופל. הבעיה היא שאם על אברוס יש עתיק שלו כשזה קורה, אז כבום! כי אז הבג אוף הולדינג נכנס לבור. רגע. אוקיי, אז ברמה עקרונית אפשר בלחש אחד להטיל פצצה שתשקר את כולנו לאסטרל פליין. לחש דרגה שישית, אבל בסדר. לחש דרגה שישית, אבל כן. כאילו, היית יכול להשתמש בפליין שיפט בשביל זה, אתה יודע. כן, אבל אתה יודע, מה הכיף בזה? מה הכיף בזה? בואו פשוט נזרוק את כל הציוד שלנו לאסטרל פן. מה שמור, פן. אוקיי, בסדר, אפשר לשגר... טוב, נחשוב על זה אם כדאי, אבל זה עוד רעיון מעניין. טוב, בואו נמשיך. אוקיי, I go in. יפ, כולנו go in. מה הסדר? שיר, אברוס. אברוס. אני. אוקיי, אז רק בסוף. כן. זה מה שמעניין אותי, רק נראה את הגלגל קוף 2. אוקיי. אה, הזריקה שאני תמיד נכשל בה. חוץ מפעם אחת שהצלחתי ואז היה לא רלוונטי. נכשל בקוף 2? תכנית יש מצב שסם אחרון. 2! אוו, נייס, זה הטוב. כן. 2 זה הטוב. show me the elder rune deck, כי משום מה הוא לא מציג לי את זה. זה מצחיק, עכשיו תקבל את זה שמחדש ספל סלוטס. כן. זה יותר מצחיק אם הוא יקבל גובלין. לא, נראה לי איראן שמחק את האפשרות הזו מהרשימה. כן, נראה לי הוא. איראן מחק. No more goblins. No more goblins for you. זה לא יפה. אני רוצה משרתים גובלין. היינו צריכים להגביל את הגובלינים האלה למבוך פשוט. אתה מרגיש ש... ממש... אתה טעון... באנרגיה של האל שלך, באנרגיה של הפורג'. אוקיי. זה הזמן לעבוד על סמי, זה נשמע. מגניב. מעולה. אם נרצה 10 דקות, אתה יכול לעשות לעצמך אידנטיפיי כדי לגלות אפקט קסום על זה. כן, ואם אני יכול כנראה להראות לכם את ה... זה... אלון, אחרי כל כך הרבה זמן, אתה שוב פותח את הרונה שלך. לא, לא משנה. אלון בא לסרטט את הרונה. יש לך הרון. זה יעבוד? כן. כן. רגנר מתמלא בכוחו של מורדים. יופי. אוקיי, אז אני יוצא. מתחיל לשרוק. טוב. יום נפלא היום, בואו נמשיך. שחר, אתה לא רוצה באמת לקחת את ה-10 דקות של לעשות לעצמך אנדנטיפיי? אני מרגיש שזה קסום או משהו כזה, או ש... כן, Divine Magic. Fine, I will cast Identify upon myself. אני אגיד, רגע, אני רוצה לבדוק משהו. אז אני אשבת על המיטה הזו.
כעבור 11 דקות, טק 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 טק. What do I know? מה? מה שיר? איפה היא? עדיין לא עברנו, אני חושב. אני לא רואה אותה. אני לא רואה את שיר. אבל עשיתי... עשיתי לכולם! עכשיו אני רואה את שיר. לא, עכשיו אני גם רואה אותה. היא לא הופיעה עד לפני רגע. זה מוזר, הייתי בטוח שסימנתי את כולם. אז למען האמת אפשר פה לראות ש... לאן שרגנר הולך, איך שאתם מסתכלים עליו, הרונה הזאת מרחפת לו מעל הראש, תמיד פונה למי שמסתכל. ואחרי 11 דקות, מה אנחנו יודעים על הקסם? אותו הדבר. שהוא מתאר עצמו את הפאי, זה לא מגלה לו את האפקט הקסום? לא, לא, לא מעבר לזה. טוב, שיר מנסה לגעת ברונה. היא שקופה ואינטנג'בול. אבל היא כזה דו-ממדית בסגנון של דיוק ניוקם. זאת אומרת, גם אם את הולכת מסביב לרגנר, היא תמיד מסתכלת על הכיוון שלך. רגנר, אתה חזק, נכון? תעמוד שנייה, אני אעמוד לך על הכתפיים הרמה, אם זה נראה מלמעלה ואם אפשר לתפוס את זה. לא, את לא הולכת... זה שאני חזק לא אומר שאני רוצה שיעמדו לי על הכתפיים שיר, תודה לך. אתה לא יכול להרים את המשקל שלי, אתה חזק מספיק. עוד פעם, זה לא העניין עם המשקל, אני פשוט לא רוצה להרים אותך על הכתפיים, שיר. אז בוא תעמוד ליד המיטה, ואז אני אעמוד על המיטה ואנסה. שיר, די לנסות לגרור אותי ליד המיטה, אוקיי? אז אני כהן ואני מתחיל להריש לא בנוח עם זה. אז אני אטפס על סם, אתה יכול להרים אותי גבוה שאני... You're a cleric, you're not celibate, I think. לא, אבל במקרה של שיר... סם, תרים אותי בבקשה טיפה מעל רגנר שאני אראה את זה. אוקיי, פשוט תפס אותך ומרים אותך, אז הלך בגובה החזה שלו. זה עדיין מסתכל עליה? כן. עליכם זה עדיין מסתכל גם באברוס ודסטיני? גם כאברוס ודסטיני מסתכלים עליו, זה נראה כאילו הם מסתכלים על זה head on. אוקיי. טוב, אז נראה כאילו כל אחד מאיתנו רואה אחד אחר. מגניב? כן. רן, מה אמרנו שזה עושה אחרי כפה דקות ופספתי את זה? האם אני מזהה את הסימן הזה מאיפשהו? מה? האם אני מזהה את הסימן הזה? את הסימן הזה? כן. זה כתוב לך אפשר במחברת? מעבר, לא, לא כתוב לי במחברת, אני פשוט שואל אם כאילו מן ארקני כלשהו ידוע. יש איזה תיאור של הדבר הזה? של מה זה... של מה השם הזה אומר? למען האמת, כן, יש לזה. אתה מזהה, אתה יודע מה? מי רוצה לגלגל ארקנה? כולנו. אבוס? אפשר שכולנו יגלגלו? כי זה משעשע לראות מה יצא לשיר? כן, חוץ מזה, שרק נגלגל בגלל ביתרון. או, מגניב. ארקנה. אוף. תראו איזה נמוך, חנות גלגל. היי. לא עושים הגלגלים הנמוכים שלו. רגע, אני רק... זה שאני מגלגל נמוך בדרך כלל, אבל כאילו בארקנה פשוט? למה זה לא גלגל ביתרון? אוקיי, 13 ביתרון. אין לכם מושג, it's an elder rune. זה לפני זמנכם. טוב. לאן אתם רוצים להגיע אם אתם רוצים שאני אזיז אתכם מהר? גם ה-17, נכון? לא. אז אנחנו הולכים להרפדית? אוקיי. Hold on to your butt cheeks. רגע. אוקיי. עכשיו אני אתפוס את כולם. חשבתי שאפשר לעשות את מנשנדור ישר אליה. נחזור לכאן. הדלת לא נעולה? חשבתי שהיא תנעל את הדלת. אתם באים? הדלת לא נעולה. דלת פתוחה. והג'ם אוף ברייטנס ממש בהירה. בוא... נשקיע... ממש מעניין אותי איך שיר משתמשת בכוס מים כדי להטיל ארמור ואגתס. זה מאוד פשוט, היא מוציאה את זה מהתיק הקטן שלה, אחד משני התיקים שיש לה קומפוננט פאוץ' עליה, פשוט זורקת את המים באוויר ועוברת דרכם, שתולכת דרכם,
עשה לה פוזה נחמדה, ואז היא תפתף עליה לאט. ואז זה כזה קוצים כזה, כמו הסמונות של היי פאשן, שזה מוזר, פשוט פתאום יש קוץ משום מקום. כן. אז לוקייט קריצ'ר ומפייר, תזכיר לי מה הטווח של זה? 1,000 feet. You get nothing. She's gone. She's gone. לא, הגיוני שלא תשארן ותחכה לנו. זהו, הסרקופג מאמת'יסט עדיין שם, המכסה פתוח. בוא ניקח את הסרקופג. לסחוב אותו? As we all like to say, you are welcome to try. קדימה, רגנר, סם יכול לעזור לי? שור. האמת, אפשר לעשות תרגיל נורא נחמד. ואפשר לעשות את הגליף אוף וורדינג, לא? אוף. לרגע שהיא חוזרת לסרקופג. אפשר פשוט לנסות להרוס את זה. גליף אוף וורדינג היא מסאג' אלינו. שיר תגלגל עכשיו אינבסטיגיישן. אינבסטיגיישן. הדבר הכי ששיר עושה כשעושה אינבסטיגיישן בגדול, זה לקרוא לאברוס שהיא רואה משהו חשוד. לא, זה משהו שאני מבקש בלי להגיד לך מה זה. אני פשוט שונא בדיקות פסיביות. כן. טוב, בוא ננסה. בוא נתן את הסורסורי פוינט לשלם על זה. אני לא יודע אם זה יותר טוב או יותר רע, אבל ערן יודע. שיר, נראה לי הייתה בין היחידים בקרב מול הערפדית שהייתה ליד הארון הזה ואולי שמה לב אם משהו בו השתנה. כשהייתי פעם קודמת, בפנוכו שלו הרצפה הייתה מכוסה באדמה. עכשיו יש כמה פירורים, הרוב, כמעט הכל נלקח. היא עברה דירה. טוב, בוא ניקח את הסרקופג ונראה אם יכולים לעשות את הלחש שרואים אנשים אחרים איתו, כדי להשתגר אליהם ולהרוג אותם. או שאפשר להניח לה אם היא עברה מימד. ומה אם עכשיו תוקעה, ומה אם יכולה לתכנן תקיפה בווטרדיפ? אז נלך לבדוק אם היא נמצאת שם למעלה. אנחנו עכשיו למטה. כן, אנחנו צריכים להמשיך למטה כדי להציל את המקום. אז תעשו את ה... אני פשוט לוקחת קצת מהאדמה ואנחנו נבדוק אחר כך. אני פשוט לא רוצה שנתעכב, יש לנו רעידות אדמה תכופות מדי בימים האחרונים וצריך לטפל בבעיה הזאת. שזה פוינט, you know. כן, שם שלו קח את אדמה לכיס. סטרה, יאללה, בוא נצא. אוקיי. אני רק, בלי שום קשר למה שאתם עושים, כותב לעצמי כמה הערות. מה? טוב, אם היא לא פה, אני אזכיר לעצמי ואני ארשום לך, דרך אגב, מה הצל ענה לי? אמרת לי. כן, רגע. יום יבוא ונדע מה הוא ענה לך. אני גם כתבתי את זה, אז לטובת הקהל, תגיד לי בבקשה מה אמרת ומתי. אוקיי, סבבה. המילים המדויקות היו צל! מה אתה חושב המשמעות של הביטוי להרוג את הארנב הלבן? זהו. אז התשובה היא, לצערי, ניסיתי להשיג את עידן לראות אם הוא רוצה לשתף פעולה, אבל הוא לא ענה לי. אז התשובה שאתה מקבל היא, בשום פנים ואופן לא להרוג את הארנב הלבן. זה הסמל של ההגנה. אם משהו מסומן על ידי ארנב לבן, שומרים עליו. How do you protect something? Important question. אוקיי, אם אני חושב על זה בכיוון של הגנה, יש קסם
שמגן על מישהו אחר? יש כל מיני, אתם מכירים הרבה כאלה, הפלדינים שלכם והקלוי שלכם יודעים הרבה. נכון, פלדינים וקלריקים, אבל משהו לוויזה. אתה יודע... מייג' ארמור על מישהו אחר, לא? בתור וויזרד, לא יודע בדיוק איפה למדת מה שלמדת, אבל אתה יודע שיש נתיב לימודים במיוחד לאבג'וריישן. אני חבר שלך לימודים עשה את ההתמחות הזו. כן. כן, זה פחות אני. רוב כל חברים שלי לימודים מתים, גם בעיה. אולי אם היית מלומד אבג'וריישן, היית יכול... צודק, איך לא לקחתי אבג'וריישן? זה הסיפור של הדמות הבאה. אולי מדהים. אם רק הייתי... כדי להגן על מי שלא הצלחתי להגן עליו. אם לא הייתי מבריז משיעור אבג'וריישן. זה הוויזרד הבא שלי. הוא יודע רק סיסמה, הוא מטיל רק סיסמה הגנה. כן, זהו. זה קונספט נכבד, אני ועדו. כן, למה לא? נראה איך ילך. כאילו, אני יכול לחשוב על כל מיני אפשרויות של הגנה. מייג' ארמור שילד כן, אבל צריך משהו מרחוק. שילד זה על עצמך. רחוק, משהו מרחוק. מה אתה רוצה לעשות, רגע? קסם שמגן, אבל מרחוק. מגן מעט כמה רחוק? אני הרי לא יכול לגעת בארנב. שילד אוף פייט? משהו של וויזארד. שילד אוף פייט בתוך רינג אוף ספל סטורינג? אפשרות. האמת היא שאם אני חושב עליו, האמת גם האיסט. האיסט זה לחש מגנתי. ככה ככה. האמת היא שאם אני חושב על זה, וול אוף פורס, ואז לתקוף את הוול אוף פורס, זה מאוד הגנתי. שם מישהו בבועה. בועה זה הגנה. זו אפשרות. גם מתי נראה שחזות הגנה. את שני זה לקלוא מישהו בבאבל. טוב, אני אסתכל על וויזרד אבג'וריישן. משהו שקורה. אז בואו נמשיך בינתיים במבוך. אז אירן, אפשר להתקדם עוד קומות כאילו כבר... מה אתם רוצים לעשות? תגידו לי. לרדת למטה? אוקיי. אוקיי. אז זה יהיה פה. כן. אתם מגיעים שוב לאותו מקום. היחיד שנראה פה באמת מנהרה ולא... ולא בנוי. ומנהרה יורדת למטה. ואני אפילו אגיד על זה עוד משהו, אתם כבר מכאן מסוגלים לשים לב, יש תנועת רוח, תנועת אוויר מסוימת, לא רוח ממשית, אלא אוויר נע מלמטה למעלה. And it smells rank. Okay. אם הייתם באמצע העיר, הייתם חושבים שאתם הולכים לכיוון הביוב. טוב, זה... ריח לא טוב, אבל לשם אנחנו צריכים להתקדם. אז קדימה, לשני סבות 2, 3, 4, במרץ, 2, 3, 4. שירי עבודה. בהחלט. למה, אני חסין לרעל. גם בנישמנט זה הגנה. כאילו, גם בנישמנט זה אבג'וריישן. טוב, אני אזיז את סם כבר פנימה. אז אתה עוד פעם ממלמל לעצמך. תיקנתי, זה נכון? לא תיקנתי את זה? פריזמנט זה גם. טוב, קוסמים יהיו קוסמים, אני משער. It's supposed to be on. So why isn't it? מלודי, אל תישארי מאחורה.
תנסו אתם? בואו אולי ניקח את מלודי. טוב, יותר מזה אין לנו, רן. זה מוזר. טוב. אין לנו גם אילם. נעשה אילם. אילם הנעלם. אוקיי. אז בואו... זה מוזר, כי זה היה אמור לעבוד, אז בואו נעשה את זה ידנית. Everyone disappear. לא. קופי. אוקיי. אני דרך אגב, לא לקחת אותי לכיוון המנהרה, שאהבתי ששוב השארת את שיר מאחור. באמת? כן, שרת אותה בחדר עם הסרקופג, ובאתי לומר משהו, ופתאום כולכם נתקעתם לי. נהדר. אירן אומר, מכאן אתם יכולים כבר. אז הכל נהיה שם. ונתקעתם. אוקיי, אז רגע אני אביא גם את שיר. מאוד מסריח פה. ומאוד מסריח, כאילו ריח סרחון ספציפי או כללי? כללי. ביוב. ביוב. טוב. רגע, שיר. שיר... שיר מטילה לעצמה פרזנטיישן על האף בשביל ריח של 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 אורנים כמו יער, יער אבל אורנים בשדופל, שזה טיפה עמום יותר מהריח הרגיל. ושואלת מישהו עוד רוצה ריח נורמלי? כן, אם אפשר. שיר מטילה לו ריח של כמו שיש בין הפחייה כשמקים על ברזל, של הברזל המתחמצן, של הברזל המתחמצן. אתם נראה עוד מישהו משהו? זה הרבה יותר טוב. כן, אז למרות שאתם עדיין לא רואים שום משהו שאולי מפיק את הריח הזה, זה מתחיל להריח באמת כמו ביוב. אברוס גם מקבל ריח של יער בשל אופל, ואם דסטיני רוצה היא גם תקבל. Your destiny is away. אוקיי, משם אתם כבר יכולים לראות למטה, כן, למטה, אחרי ה... לא, אתם יכולים לדבר להמשיך אם אתם רוצים, אבל אני מסביר. אחרי המעבר הצר הזה, הרצפה מכוסה באיזשהו נוזל דוחה, כנראה סמיך ואולי גם קצת מבעבע. והוא זורם בתוך חול, או על חול, ונראה שהוא זורם ממזרח לכיוון דרום. יס. אם אני מתקרב לדבר הזה, אני יכול להבין מה זה? בוא נראה אם יש לי איזה משהו שיכול לעזור לי עם זה. נראה לי אמור להיות לי איזשהו משהו. מה אתה מנסה לעשות? רגע, לא ניסיתי להיכנס לזה, ניסיתי לעצור לפני. אוקיי, סורי. כן, אז מה שאתם כמעט דורכים בו עכשיו זה... למען זה קצת מזכיר חול תובעני. אוקיי, אני ארחף על המטת ממש מעל הקרקע ואתקדם קצת לראות מה אני רואה כאן. אוקיי. אני לא, אוקיי, אני חוזר. אוקיי, פה אני אעצור רגע. אוקיי, חוזר. מתחתיך יש מה שנראה כמו חול. אתה מסוגל לראות את ה... זה באמת נראה כמו חול תובעני, זה פשוט... אפשר לראות את הגרירים של החול צפים בתוך איזה נוזל סמיך שזורם, ומדרום מזרח אליך יש עוד איזשהו מעבר צר, אבל ממזרח אליך יש פשוט מה שנראה כמו מפל, אבל הוא ישר לחלוטין. הוא נראה כמו וילון. מדרום, אותו הדבר. כן, זה וזה. הבנתי. אוקיי, אינטרסטינג. טוב, אני חוזר, אני מספר לכם על מה שאני ראיתי. כן. כן, זה מה שראיתי כאן, יש מעברים מקדימה ומשם, וזה נראה כמו מפל, שזה כאילו נופל למקום אחר. שנמשיך בדרך הישרה, כי לא נראה לי אנחנו רוצים לדרוך בזה. התקרה פה היא בערך 20 פיט,
ואתה לא רואה נקודת התחלה או סוף של המפל הזה, פשוט זרם מים. כמו המלונות הסופר פנסי, זה אלו שפשוט יש זרמי מים אקראיים, כזה. הבנתי, אוקיי. נראה לי כדי שנעצור דרך הראשית ונלך עליה. כן, מה דקה לא לשכשך בבוץ הזה אם לא צריך. אוקיי. אני רוצה לראות מה קורה, כמה אני יכול לשקוע, אתם מוכנים להוציא אותי אם אני נתקעת? אני חושב שאני מאוד אוהב את המוזיקה, המוזיקה הזאת כרגע, למקום שבו אתם נמצאים. טוב, בסדר, תיכנסי, נו. אוקיי. אני רחף מעל שיר ואני מוכן למשוך אותה בעל שהיא תצעק. תאר לי איך שיר עושה את הניסוי הזה. אוקיי, שיר מסתכלת על זה. שמה את החרב בנדן, מותחת את הידיים שלה, ומיד אחת עם המגן פשוט עושה איזה ליפ קטן מהאדמה לתוך המים. כזה עם שתי רגליים קדימה. כן. אנחנו נעבור רגע לסלואו מושן, נקודת מבט של רגנר, שכזה שיר כזה קופצת קדימה, כמעט קנונבול, אבל נוחת עם הרגליים, אתה רואה את השפריץ של הנוזל החור הזה עם חול, ושיר מתחילה לשקוע בתוך החול, לבערך 5 סנטימטר. היא מנסה ללכת. זה נחשב difficulty rain, אם צריך לסמן את זה כ-difficulty rain, אבל חוץ מזה אין שום בעיה. טוב, אני יכולה ללכת פה. חבר'ה, אפשר ללכת. כן, אז בואי ונלך. טוב, מכם או ממני? מה? מה? באיזה כיוון? רוצים לעבור דרך הבוץ? זה כנראה יותר מעניין מה שנמצא פה. וכן, פה זה ממש מסריח. קדימה, אנחנו יכולים להתמודד עם טיפה ריח. כן, אבל אז סם כזה בא לפה, סם בא לפה וכזה, גייז, I don't think I can fit. סם לא עובר כאן, אנחנו לא יכולים לעבור כאן בכל מקרה. הוא השיר מאוד חבל. דסטיני, יש... לא, באמת, אתם מדיום תוכלים לעבור, הוא לארג', הוא לא. וכדי להרוג מפלצות שיכולות לחסל אותי בשנייה, אין בעיה. לדרוך בעובש... תקשיבו, אין שום בעיה לדרוך על הדברים האלה, כאילו... זה אפילו לא נדבק לכלום. אפשר ללקות את זה אחר כך, באמת. מכאן אתם רואים... מכאן אתם רואים זרם של הסלאג' הזה מגיע מצפון במורד המערה. זה בלי חול, הוא פשוט... אחור כזה, צבע נוראי, ערבוב של בז' וחום ואיכסה, וצפים בו כל מיני גם דברים לא מזוהים, והריח אפילו יותר חזק. יש כאן סירה. רגע, באיזה כיוון אתה אומר? זה מצפון אנחנו רואים את זה? זה. זה. אוקיי, סבבה. חברים, אני רואה שיש כאן סירה על החול הזה. יש אכן סירה, ונראה שהיא שבורה. אמור לי פסוקה לראות את זה. היא פשוט, כן, אתם יכולים לראות שמצד אחד שלה, קצת בזווית לא נכונה לעומת הצד השני שלה, האחורה שלה, והיא שפוכה פה בתוך החול סלאג'. אוקיי, בואו נראה שם. כן, בואו נלך שם. אולי יש כאן קריש יבשה. אוקיי, אתם רוצים לחכות כאן בזמן שכמה מאיתנו הלכו לבדוק את זה, או שכולם נלך כי... אתה רוצה to split the party? אני הולכת ביחד, זה בסדר, בוא. שור, דסטיני, את יכולה לעלות על המטאטה כאילו לא לדרוך על זה. יופי, תודה. ושיר מנסה להיכנס לבפנים מפה. ואני אקח את דסטיני ביחד איתי. זה היא צמודה לקיר, היא חוסמת את המעבר פה. אי אפשר לטפס משם על הסירה? לא. נראה כאילו יותר קל משם, פשוט. למה אי אפשר לטפס על הסירה כאן? כי אתה לא מספיק גבוה. אבל יש לי מטאטה. תן לי רגע לוודא שבאמת הגובה הזה נכון. כאילו, זה אנקליימבל הסירה? כאילו? אוקיי, אני לא מסוגל לבחור. הנה זה. יש פה מעבר פשוט באמצע, הסירה חצויה באמצע. טוב, אני לא אתחיל, אני לא אתעסק עם זה עכשיו, אבל היא מה שנקרא ה-54 footer. אוקיי, רק בוא נראה מה יש פה. יש פה המשך. ויש לו המשך גם שם. כן. איזה צד ממשיכים? 20 פיט ועדיין אי אפשר לטפס מעליה? לא, הקירות פה לא מוגדרים. הקירות לא מוגדרים.
קירות לא מוגדרים, אוקיי. אוקיי, אז למה אני לא יכול להגיע לכאן? לא לטפס. אוקיי, אפשר להיכנס אליה, אירן, לבדוק מה יש בפנים? איפה שעברוס עומד ואיפה שהשיר עומדים יכולים להסתכל פנימה. מה אנחנו רואים פנימה? מה תוקף אותנו? שום דבר לא תוקף אתכם. הסירה ריקה. נראה שבאמת התורן היחיד שלה שבור ושוכב בתוך הסלאג' גם העוגן שלה וכן, אתם רואים עכשיו גם את הצד השני של הקיר מים. העץ שממנו הסירה עשויה נראה מאוד מאוד רך, כאילו הוא לא טופל ונשאר להירכב למשך שנים. וכמעט כל מקום פנוי מכוסה על ידי ברנקלס. אוקיי, אני יכול לחקור? אולי יש פה איזשהו משהו סודי בתוך העץ הזה, כאילו? אנחנו נעשה את זה לפי הסדר, כי זה נראה לי יותר נחמד. אתה ניגש לצד של הספינה, איפה שאתה מצפה שיהיה שם של ספינה, קצת בכוח מגרד את הברנקלס, ואתה מגלה את השם, The Blue Opal. האם השם הזה אומר משהו למישהו? גלגלו היסטוריה. אוקיי, בוא נראה אם שיר שם... אגב, בוא, אני רוצה לך נקודת הנחה שאתה משתף את זה, כן? כן, כן. אוקיי. איזה היסטוריה... אני חושב לידו ועושה לו אור. אני מניח ששיר שומעת את כל... רואה את כל השיעור רואי. רק נגלגל אינסייט ולא... היסטוריה. לא פלא שלא ראיתי את זה. אוקיי, חמש, ניצחתי. אתה מבין שהסירה משקרת לך. הסירה משקרת לך במצח נחושה. טוב מנחוש. למען האמת רק אברוס יודע את זה, כנראה שמעת את זה. Your elf ears picked up some conversation בפאב מתישהו כשהייתם. יש אגדה בקרב, בעיקר בקרב המלאכים בווטרדיפ, על הספינה בשם בלו אופל, שלפני כמה שנים טובות שקעה בנמל של ווטרדיפ בהתחלה חשבו שהיא עבדה על כל אנשיה, אבל יומיים שלושה אחרי זה כולם חזרו, אף נפש לא נאבדה, והם סיפרו שאנשי ים הצילו אותם. אוקיי, אז אני מספר שהיו חבורת מלאכים, לא אצ'יר, שהטילו אותם אנשי דג. אוקיי, מעניין. אני אלך לחקור את הקבוס של הספינה. אתה מוצא את הקפטנס קוורטרס, ו... סליחה? חוץ מזה שהחלקי מתכת, כנראה מה שסגר את את התיבה שלו, עדיין איכשהו שמיש, הכל שרקוב, מתפורר. משהו מעניין בתיבה? What's in the box? לא, התיבה כבר לא קיימת, אתה רואה את ה-Iron Bands שנשארו ממנה. הבנתי, אבל חוץ מזה אין כלום? כן. אוקיי, שור, כמה האיירון האלה שווים? בטח לא הרבה. אתה לא תשיג עליהם כלום. אוקיי, אז לא. בסדר, חוץ מזה אין משהו מעניין באזור הזה? לא. אוקיי, טוב, אז זה מה אני מודיע לכם. אוקיי. נראה לכם שאנשי דאג עדיין פה? אולי שכחתי לציין את זה, כן, הספינה הזאת ששקעה, שאומרים שהיא שקעה, אף אחד לא יודע למה. המלאכים לא ידעו למה, אף אחד לא ראה מה קרה, פשוט הייתה שם, ואז שקעה. אנחנו יכולים להבין לפי הפאטרן של השבר שלה מה יכול לגרום לדבר כזה? זה בלי בעיה. זה תופעה ידועה כשספינות שוקעות. אם צד אחד שלהם שוקע ממש ספציפית הרבה יותר מהר מהשני, אם יש איזשהו נזק בנקודה מסוימת, אז פשוט זה הכל שוקע עד שה... קורות לא מסוגלות לעמוד בלחץ ונשבר. הבנתי. אוקיי. יש משהו מעניין בצד השני או שאין כלום? גלגל אינבסטיגיישן צ'ק. אוקיי.
Oh, damn. כן, יש סיבה שיעבור עשה משהו מחפש בשיר, גם עשתה לו אור. שמה? זהו, אמרתי שיר עושה... אוקיי, אז אני עושה לו aid. בוא נראה אם אתה יכול. אתה רוצה שאני אזרוק investigation אם אני בכלל יכול לתת לו יתרון? כן. אוקיי. זה רק משהו אני מניח? כן, אברוס מגלגל פעמיים. יש לאברוס את המשקף. תזכיר לי מה הוא עושה בדיוק? תן לי יתרון באינבנטיגיישן. אז תשכח מזה. אני רוצה שאברוס תגלגל 1.8. אתה מנסה, זאת אומרת, משהו גרם לזה נזק, כנראה זה איפשהו בקיר החיצוני, אם אני אחפש שם אולי אפילו למטה אני אמצא משהו, אבל רגנר כל הזמן מנסה לעזור לך ואני אתן לך עצות לא שימושיות, ואתה צריך להשקיע חצי מאמץ רק ולגרום לו להפסיק להפריע, אבל זה מספיק. עבדתי במרפקים, אתה לא משקיע מספיק. אתה מסביר את האור שאני עושה לו, רגנר. אתה מסביר שאני צריך להסביר לו, אם היא שקעה, הנזק הוא מתחת לקו המים, לא מעל. ואתה בסוף מצליח לגרד קצת ברנקוז ממקום שבו אתה רואה משהו שנראה כמו ריבוע, חלק, נקי, חד, פשוט חסר בגוף הספינה. אם אתה אומר משהו אני לא שומע. הוא לא אומר כלום. חושב, אני אומר להם, ואני מצביע על זה. ראיתם את הקטע עם את הפרק 10, בעונה הראשונה של דוקטור הוק, שבו אנחנו פוגשים לראשונה את הארקנס, ויש לו את ה-displacement gun, שפשוט מסיר חתיכות מדברים. לא. פרק נהדר. אז פשוט באמת נראה כאילו, גוף של הספינה, קורות וריבוע, מדויק, חסר. אני יודע מה היה אמור להיות בספינה הזאת במקום הריבוע הריק? קורות עץ? רק קורות? כאילו הקורות עץ נעלמו. הבנתי. זה נראה כמו קסם, אני מניח. Can be magic, עקרונית, אתה גם יכול להזיז חומר ממקום למקום בצורה מושלמת. רק אם הוא ממתכת, אתה מתכוון. סבבה, אבל אם יש אנשים אחרים שיכולים לעשות את אותו דבר רק עם עץ... אני מניח. תגיד לי אתה הקוסם כאן, האם אתה מכיר קסם שיכול לעשות את זה? אני מכיר קסם שיכול לעשות... כאילו ראינו את מידנייט. מידנייט הייתה מעקמת ומזיזה עצים כאילו חופשי. גלגל. ארקנה. לא, אבל אברוס כן ראה את זה. אלון, ארקנה. סבבה, אבל אברוס כן ראה את זה. הנה, בגלל זה הוא גלגל 27. אני גם אתאר לעצמי שכזה... ריינדר אומר לי לא כזה, מה יכול לגרום לזה? ואז אברוס כזה פשוט שולף את ה... אני לא יודע, את המטר או משהו מהסמית טולס של ריינדר וכזה, עשר פיט על עשר פיט בדיוק. דיסינטגרייט. ידעתי. Somebody try to disintegrate the ship. וואי. סתם עמד פה במקרה. זה נראה אז כמו חבלה מכוונת, אבל מי רוצה לעשות את זה? זה עם רב עוצמה. שאלה... אני מניח שלא כל אחד יכול לעשות את זה. צריך להיות די עוצמתי. אז קוסם חזק, הוא ניסה לעשות את זה, כנראה. לא רק קוסם עושה את זה, אבל אם אני לא טועה זה לא רק של קוסם. איזה אמרת? דיסינגרייט. אנחנו די בטוח שזה רק או וויזרד או סוסרר. זה וויזרד וסוסרר. אני די בטוחה שזה
שזה נמצא בתוך המבוך של אלסטר, אז יש סיכוי שפרויכת להביא את זה, רק כדי שיהיה סיפור מגניב? אולי עוד נמצא את הפתרון כאן, שנמשיך? אבל איזה כיוון? יש להמשיך לפה ויש להמשיך למטה. בואו נמשיך קדימה, לכיוון הזה. טוב, דסטיני, בואי. כן, אני נתקעת פה בקירות. אני צריכה להוריד את נתקעת בקירות, אתה למטה שלי, את לא יכולה להתקע בקירות. רגנר, תפסיק לעשות סיבובים חדים. אני משתדל שלא. אתה יודע, המטטה הזה אני עדיין מנסה להבין איך הוא עובד. טוב, יש לו קרוזו. תראה, תזכיר לי... מה הזמן הזה? תזכיר לי איזה כפתור אמור לעשות את הפאפיינדינג האוטומטי שמושכים את הדמות? אני חושב שזה כרגע לא נמצא. אני יכול לבדוק את זה. אני חושב שזה... כן, אני חושב שזה... טוב, לא נורא. נדפקו לי חלק מהמודולים, אז אני לא בטוח מאיפה זה מגיע. כן, אנחנו, זה אני עדיין רוצה להגיד משהו אותו... קצת רב. נוזל מגעיל. אני לא אגיד. אבל... ערן, זה שוב כן. אותו נוזל מגעיל, נכון? כן, זה נוזל המגעיל כמו קודם. טוב, נזכרו אוקיי. לגעת בו חברים. אוקיי, אז בואו למטה. אוקיי. למטה יש קצת למה דווקא למטה? כי למטה יש פחות סיכוי שניגע בו, למה זה לא יותר קשה להימנע ממנו. כן, גם את העצמי כזה, כולם הולכים ליד הקירות ומדי פעם כזה הדבר הזה... פלופ. אגב, הדבר הזה נראה שהוא פשוט עומד במקום או שהוא זורם לאן ש... הוא זורם, במקרה הזה ספציפית הוא זורם צפונה. אוקיי. אבל הוא זורם לאט כמו לבא בערך. מעניין. וסם נעצר לפני העיכול וכזה מסכל, אני לא אמור לדרוך על זה? אתה יכול, אני לא חושב שאמורה להיות בעיה. תשתדל כמה שפחות. רגע... אני אשגיח רק ואראה שהוא יכול לעבור וכשהוא מצליח אני אמשיך איתו. אוי ואפוי. כן, אז הוא הולך כזה לאט לאט רגל אחת שלו בתוך האוז וכזה, זה באמת נראה כאילו הוא דורך בתוך בוץ מאוד מאוד כבד, כזה קלינק. אנחנו חזרה בדי עד הספינה. אוקיי, אז בואו לכיוון אחר. אז מה אתם אומרים, נכנסנו לבוץ סתם? כן. אני לא נכנסתי לבוץ. אמרה, מה קורה? את גם לא התחייבת אם לא היית ממהרת להתקדם קדימה. אין בסג הפרטה כרגע. אני נמצא כאן! חי זקני. אין זקני? של מורדין. אין כמו אין. נחזרי אחורה בשביל, כן. כן, אני, זה נראה כמו משהו שרן מחכה שיקרה פה, אז אני פשוט חכה בכניסה לפני שהוא יעשה עצור לכולם. לא, מכאן בכניסה אתם רואים רק את ה... עד כמה שאתם יכולים לראות, פשוט עוד ועוד עוז. אוקיי, מכאן אנחנו רואים שזה דורם מלמטה, מלמטה קדימה? מדרום? עכשיו, בעיקר כששיר מתקרבת, אתם יכולים לראות שזה בוק... שיש איזשהו קרוב לקיר הרחוק יש איזשהו כדור שנראה כאילו עשוי מהאיכסה הזה ופשוט הוא פשוט נוטף סביב עצמו ופשוט ממנו נוזל עוד ועוד ועוד כזה. I don't like it. שנייה. איפה הכדור הזה נמצא? הוא בקוטר של 10 פיט, הוא מרחף מעל הרצפה ופשוט לאט לאט עוד ועוד מהאיכס הזה נוזל ממנו. אוקיי,
דסטיני, את איתי על המצאת או שאת הולכת עכשיו ברגל? לא, אני איתך. אוקיי. זה זורם סביב הנציבים שעל על הרצפה. זה ההיגוד, אני מניח. בהצלחה בלדבר איתו. יא. בגדול, יש לנו את הבור. הוא מייכנס לשם. אבל... אני לא, אבל אני חושב שהוא ילכלך לנו את כל הבור, אז אולי כדאי שלא? אל תכניסו אותו לבור, תדברו איתו. אוקיי, בוא נראה איזה שפות אני אדובר. עבר גם מדית וקומן? אה, גם אנדר קומן. אוקיי, אני אנסה... עם מי מדברים? עם הכדור. אוקיי, אני אנסה לראות אם אני יכול לדבר איתו, אני אגיד לו באנדר קומן, שלום, אתה מבין על מה שאני אומר? מאחורי... הקיר פה, אני לא צריך לשים אותו כי... You don't need to fight it. מגיח משהו שנראה כמו... מבט ראשון, שד. יש לו פרצוף סופר מאורך עם קרניים שיוצאות החוצה. הידיים שהוא מחזיק סביב הקצה הקיר, יש להם שלוש אצבעות וגם גרמיות מסוכסות ונגמרות בתפרים. מצד אחד אתם יכולים לראות גם כנף אחת יוצאת. והוא כולו נראה כמו האוז הזה, פשוט סליימי ודברים נוטפים ממנו פחות בכמויות ופחות מסיבי, טיפות פה ושם, אבל הוא מסתכל עליכם, אני מבין מה אתה אומר! איך שהוא יוצא אני מהר שולף את המגן ואת הוורהמר, מי אתה? אתה רואה אותו קצת מתעוות כשאתה שואל אותו את זה? אני אורם! אום? אום. הוא מדבר באנדר קומן כרגע? לא, הוא מדבר אליך בקומן. אוקיי, אז כולכם מבינים. אוקיי, אום, בוא תסביר את עצמך, מי אתה בדיוק? אני אום. אירן, אפשר לזרוק רליג'ן להבין מה זה היצור הזה? כן, אבל לא רליג'ן. אוקיי, אז מה? הגלגול הזה אומר לי 4. לא, זה הריליג'ן. זה אומר שגלגלת 4. אין לך מושג, איזשהו אוטסיידר. אוקיי, אני אומר לכם בקשר המוחי, מישהו מכם יודע מה זה? תגיד, מה אתה? הוא יענה על זה. אום. אורם. URM. אורם. ולכן כתבתי את זה. לכן כתבתי את זה. מה זה אורם, אברוס? אני יסודן. אתה כזה. אוקיי, מה אתה עושה פה? ולמה יש פה את כל הכדור הזה שעושה דברים? למה הכדור פה אני לא יודע, אבל אני... לא למות. רגע... לא למות. כן, לא למות. אני נתפסתי בזרם שלו ונשאבתי לכאן. אוקיי, קודם כל אינסייט צ'ק על הדבר הזה. גלגל אינסייט. אז זה אומר שזה כנראה הוא מגיע מתת מישור של אדמה ומים? זה פורטל? קשה לך לקרוא פרצוף כזה סליימי ונוטף. אבל הוא לא נראה כאילו מנסה להוליך אותך שולל או to trap you or something. אוקיי, ועוד שאלה, האם השם אורם אומר לי משהו? לא. אני לא חושב ששיר יכולה לטעון שהכדור הזה כנראה זה שער לתת מישור של אדמה ומים. זה לא מספיק האינטליג'נס לדעתי. אלון, אתה צריך לטעון דבר כזה. אוקיי, אתה אומר שנשאבת לכאן, כן. מה המישור, מאיפה? הוא כבר יוצא החוצה והוא קצת מנפטף את הכתפיים שלו בטיות, מרחף קצת מעל האוז הזה, למרות שהתיאוריה של הרגליים שלו גם גרמיות ועם שלושה תפרים, והוא גם קצת נוטף לתוך האוז, שזה נספג מהר. אני הגעתי לכאן, from the swamp of oblivion! האם שמעתי אי פעם על Swamp of Oblivion? מה אתה חושב שיעזור לך לדעת הזה? Religion אני... גלגל Religion. אוקיי. Never heard of it.
אוקיי, אתה יכול להיות קצת יותר, לדבר קצת יותר רחק, ארץ, מישור. בסוואמפ אוף אובליביאן! הוא כזה מצביע כאילו, מדבר עליך כאילו אתה אידיוט, למה אתה לא מכיר את המקום הזה? אפרוס, מה זה הסוואמפ הזה? איפה זה נמצא? במחקר הממדי שלי. Go for it. אוקיי, ארקנה? לא יודע מה זה. It's some kind of knowledge. ארקנה זה מימדי, בדרך כלל. כן. The Swamp of Oblivion, ככה קוראים לסוג של האזור הספר בין מישור המים ומישור האדמה. שם הכל מתערבב, הכל בוץ ואוז ואיכסה. אני אומר לכם. זה סוג של באמת תת מישור, אזור מחבר במישורים. הבנתי. אוקיי, ואתה לא יודע למה היצור הבוץ הזה כאן? זה נראה שהוא גם קשור למישורים. זה לא יצור! זה חור. תגיד, ניסית לסחוץ דרך החור חזרה לבית שלך? לא. למה לא? ככה. אתה קבול לפה? אתה רואה שהוא מתאמץ נגד משהו ולא מצליח. אני חושבת שהוא קבול לפה. טוב, איך משחררים אותך? כי השיר לא אכפת לדרוך על הבוץ. אני אומר לשיר במחשבה, שיר, אולי לפני שתחשבי איך משחררים אותו, תחשבי האם אנחנו אמורים לשחרר אותו? מי זה בכלל? אני אשאל עוד שאלה באמת בהקשר הזה. דסטיני, מה את מרגישה לגביו? האם הוא באמת משהו, או שאולי הוא משהו אחר שמסתיר את עצמו? מה זאת אומרת? אני מנסה לגלות גוד אנד איביל. כאילו אם הוא איזה דימון או... Divine Sense? כן. לך, it registers as evil. אבל לא demon from the deep abyss evil, אלא evil. ג'ינת evil רגיל שיש בכל בן אדם שהוא קצת חמדן ומרושע. סתם evil mental. את אומרת לנו משהו? כן. מה את אומרת לנו? נובע ממנו קצת רשע, אבל לא נראה לי שיש מה להיבהל. רשע? לא להיבהל? אוקיי, אני אתן לזה בפרופורציות. רשע! אם יצא לך אולי להסתכל על זה, אז זה פחות או יותר מה שהיית מצפה ממישהו בשוק שמנסה לרנות לך בקלפים. כזה רשע. אבל הסוג, אנחנו יודעים או...? זה לא מגלה, זה מגלה את זה? אני אחפש. Divine Sense. זה כנראה בפיצ'רס. Celestial Fiend or Undead. אני חושב שרק מיוחדים עוקפים את זה. אז כן, היא מזהה טוב ורע, היא מזהה Celestial Fiend or Undead. אז לא זה הולך לזהות את היצור הזה. אוקיי, אז זה לא אף אחד מהם. אז זה בסבבה. טוב, אז אתם בסדר? אפשר לשאול אותו איך לשחרר? אז איך עוזרים לך להשתחרר? אתה יכול לחשוב על זה? או לפחות? הוא כזה. באופן עקרוני, אני עוד... תגיד לי אם אתה יכול לחשוב, אל תחשוב. תגיד לי אם אתה יכול לחשוב על זה או לא. קום לומר את זה. אני חושב שכן. שיר, הוא ממישור אחר. אפשר פשוט להטיל עליו בנישמנט אם אנחנו רוצים. אבל זה לא תמיד פועל, לפי מה שהסברת מי על הסלט, זה אם עושים את זה עליו הוא יחזור לפה בכל מקרה, כי אמרו לו שהוא חייב להיות פה. אוקיי. אז אם נחזור אותו ככה... הלחש כובל הוא לחש כובל, כאילו ייעלם, ואז הוא יחייב לחזור לפה. אבל אתה יכול להגיד אם יש עליו לחש כובל, אתה לא יכול לראות? אתה צריך להטיל אנדנטיפיי כדי לזהות איזה לחש פעילה. או דטקט מג'יק לראות אם בכלל יש לחש כלשהו מסביב? כן, אבל זה לא בהכרח קסום לקבול יצור. איך לקבול זה לא קסום? איך אתה קובל יצור באופן לא קסום? אלם? איך? ואל תגיד לשרשרת, כי היינו רואים את זה. Did we now? דקלת על הגב שלו? מה הפרספשן שלך? די גבוה. בהתחשב בזה שאני קלריק. שמרוכז בזה שהוא איבל. איבל, I tell you!
אתה כבר מגיע עם תפיסות מוקדמות. כן, כתוב לו איבל על המצח, חברים. לא כתוב לו איבל על המצח. זה לא קיין. כן, אבל היא גילתה שהוא איבל, אז זה די כתוב עליו. טוב, אתה רוצה 10 דקות אני אטיל דיטקט מג'יק? אוקיי. Go for it. אתה רוצה אתה להטיל דיטקט פויזן and דזיז? בשביל סתם, בשביל הכיף? בשביל הכיף. בשביל... for the lols. for shit and giggles. אתם עושים את זה כולכם כריטואל. נכון. אז אגב, אני לא מרגיש ערפדים במקרה בקומה הזו, נכון? כי עדיין הייתי בריכוז על הדלוקית קריצ'ר. לא, אין פה ערפדים. רגע, למה אני לא רואה את הפויזן אנד דיזיס? רק מוודא. אני יכול להיות פשוט לשלוף? יכול להיות שלא הכנת הפויזן אנד דיזיס. אז כנראה שזה לא מוכן לי. אז אני לא יכול להטיל לזה. אז תעשה כבר אנדנטיפיי, אז במקום. הנה היצור! לא, אני לא חושב את זה. על הייצור או על הדיגול הזה? כן, על הייצור. זה פשוט שער למימד שלו. העיגול הזה זה פשוט, כן. האם יהיה אכפת לך אם אני אגע בך במשך 11 דקות רצופות בזמן שאני מנסה להבין מה הבעיה שלך? אתה בטוח שאתה רוצה? לא, אבל זה כנראה נחוץ. אוקיי, הוא ממשיך לך את היד שלו. וגם אתה רואה שפשוט לכל אורך היד שלו, פשוט טיפות של דברים כאלה נובלים והיד שלו כזה, חלקה נוזלת החוצה. נהדר. טוב, אני נוגע ביד שלו ועיניי של קאסט אידנטיפיי. אני מניח שאתה עדיין אתה לובש גונטל, נכון? אתה לובש פלייטס. כן. אז בעוד דבר כזה בהחלט יעצור חרב ולגרום יותר מן הנזק שהיא פוגעת בזה, ברגע שהוא תופס לך את היד, ברגע שהוא תופס את היד שלו ותופס את היד שלך, אתה מרגיש שזה מתחיל לזול פנימה ולחלחל לתוך, לספק לתוך החלק הרך של הגונטלט. תראה, אתה רואה את זה מטילה עליי פרזנטיישן. בסדר, נו, שיר פשוט במהלך ה-11 דקות מטילה 110 הטלות של פרזנטיישן. מה דיטקט מג'יק מגלה אחרי 10 דקות? דיטקט מג'יק, אוקיי. רגע, מסתבר שסיילנס זה ריטואל. כן. אני צריך לבזבז על זה אפילו ספלס. כן, זה ריטואל, זה למה זה כל כך נחמד. יש ממנו... אוקיי, דבר ראשון, הכדור הזה קורן מקונג'וריישן, מה שהוא מאוד מאוד חזק. המפית הקטן... יש עליו אינצ'נטמנט, די חזק. אינצ'נטמנט? אינצ'נטמנט! אינצ'נטמנט. He's enchanted. דרגון אייג'. וכשרגע אני מסיים את ה-identify, ואני מתאר לעצמי שכזה, ואיזשהו שלא עושה... והמפת תסתכל לך, כבר נגמר? אתה מזהה שמוטל עליו גש. אני משתף אתכם. מה זה אומר? גש. בגדול הם לא טועה לחש שסוג של השתלטו עליו ואומרים לו מה לעשות, הוא תחת שליטה של מישהו, נכון? היתרון הוא שאתה יכול להוריד את זה בחינם עם רימוב קרס. השאלה אם יש לי רימוב קרס מוכן. And don't tell me how to cleric. אני לא אמרתי לך איך להיות cleric, אמרתי לך מה מבטל את זה, זה remove curse, greater restoration ו-wish. נכון. וזה תמיד משנה שאלתי שמציינים את wish כמשהו שמסיר דברים, כי זה אמור להיות ברור ש-wish יסיר את זה. לא, אבל אתה רוצה להיות בטוח. כן. מה יכול לשבור arcane lock? lock, dispel magic ו-wish. וויש זה לא כל לחש עד הרמה שלו. הוא יכול לשחזר כל לחש. לא, וויש עושה כמה דברים מאוד ספציפיים, כמו למשל לשחזר כל לחש מדרגה 8 ומטה, אם לא אתה אפילו בלי צורך בשום material components. כן, זה בלי material components. והוא יכול לעשות עוד כמה דברים משעשעים, והוא פתוח לפירוש של שחקנים ומנחה. זה למה זה כזה יפה, כי סורסר יכול לעשות סימולקרום עם וויש בלי לשלם זהב. טוב, בגדול אין לי לא רימוב קרס מוכן ולא בנישמנט. אבל רוצה שלך בנישמנט? בנישמנט לא יעזור, לשיר תמיד יש בנישמנט. למה בנישמנט לא יעזור? כנראה שתחזור לפה דרך החור.
יש לי ספל? יש לך? דיספל לא עוזר לזה, כתוב מה מוריד אותו ספציפי. דיספל לא עוזר נגד גיס? איזה אפקט שפועל עליו? זה קסם. זה זה לחש אינצ'נטמנט צ'ארם קונטרול מאוד חזק. כן, אבל אם לא כתוב בפירוש שדיספל לא עוזר, אז בדיפולט הוא כן עוזר, כי יש גם greater restoration. איך כותבים את זה? G-E-A-S. זה, אם אתה רוצה לשחוט את השם, אז זה גש, כי זה מגיע מאירית. רן שם לינק לזה פשוט. כן, גם שם לי את ה... ברגע שאתה מדהים מהלחש, אז הנה הלחש. Yes, what do we do? טוב. אוקיי, האמת לא כתוב שדיספל מסיים את זה, אז אני מניח שדיספל מג'יק לא מסיים את זה, כי הוא מציין במפורש מה כן מסיים אותו. אז זה לא הגיוני שדיספל יסיים אותו. איזה פרס תביא לנו אם נשחרר אותך? אני אספר לכם את מה שאני יודע. ומה שאתה יודע יעזור לנו? אולי? זה משהו על הקומה פשוט? על מה? מה שאני יודע מפה. אתם נראה לי חדשים פה, כי לא ראיתי אתכם קודם. אתה יודע, אתה יודע איך למטה? כן. אז מה, אז מחר נבוא לשחרר אותו? מחר? תעשו זה עכשיו. אין לנו את הלחשים עכשיו. אז מה אתם טובים? אנחנו יותר טובים ממך, איבל. אנחנו יכולים לשחרר אותך, אבל רק מחר. אתה לא רוצה להשתחרר מחר? אפשר להשתחרר היום? לא. אתה יכול לגרום לנו, אתה יכול להביא לנו מגילה של הלחש שאנחנו רוצים? כדי לשחרר אותך? מה זה מגילה? אז אתה לא יכול. האם אתה יכול להביא לנו יהלומים? אני חושב שאני יודע מה זה יהלומים, זה משהו נדיר ויקר, נכון? נכון. אז לא. אז זה מה שעולה הלחש האחר. אז אם אתה לא יכול, אתה צריך לחכות. הוא ליטרלי צונח. באפיסת כוחות לתוך האוז, והוא כזה ואני באמת נראה שהוא גם איזה כמה סנטימטרים לתוך החומר הזה, וזה לא נראה שזה מפריע לו, ונראה לי כאילו ממש נהיה קצת חלק מזה. אז מחר אנחנו נגיע לפה ותדבר איתנו ונוכל לשחרר אותך. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. אתה יכול להגיד מי הטיל את זה עליך? אתה יכול לעשות כן עם הראש עם זה אלסטר? אתה יכול למצמץ פעמיים אם זה אלסטר? אם יש לך אפפיים? יש לו אפפיים? לא, אין לו אפפיים. פשוט יש מין כאלו עיגולים חומים בפנים שאפשר לזהות בתור עיניים. אתה יכול לפגוע עם בוץ במגן שלי אם זה אלסטר? שיר, די, הוא לא יכול. יש לך שמוצר עליו. כן, אין שום סימן מי הבוץ שלי. כן, הוא יכתוב 5D10 אם הוא יצליח. כן. כן, תפסיק לנסות לגרום לו להיפגע. ואתם יכולים לראות שכשהוא מנסה לעשות משהו שנוגד את הלחש, אז זה קצת מתחיל להכיב לו והוא עוצר. What's this? ראינו את זה מקודם, היינו שם מקודם, אחי. זה זקיף הזה, נכון. זה זקיף, ניצב, whatever. זקיף, ניצב, זקיף, יושב, איך שאתה רוצה לקרוא לזקיפים. אוקיי. ואין עוד למטה, נכון? לפי מה שראינו. יש למעלה. יש למעלה, אבל כן, בואו למעלה. כן, בואו נצמד לקיר מימין, כי עשינו את זה די עכשיו. שור. שיר יוצאת מהבוץ ומטילה על כל הפרזנטיישן. תודה. ועל הבוס. טוב, אז רגנר, בגדול אתה לא רוצה שנשקר הרבה לאנשים, אז אנחנו כן צריכים לחזור מחר. אוקיי. אני מעדיף שלא נשקר לאנשים. רגע. אבל ליצורים רעים אין לך בעיה לשקר.
באופן עקרוני אני מעדיף לא להידרדר לרמה שלהם, אבל אם צריך להגיד איזשהו שקר כדי לגבור עליהם, אז אני לא אפסיד על זה שינה בלילה. אני חושבת שאתה צריך לשקול מחדש את הערכים שלך. תראי, אני באופן אישי מנסה להקפיד על כמה שיותר מידות גבוהות, כדי לא לתת לעצמי תירוצים, כמו אתה נלחם כגן את יצורה, ואז זה מדרון חלקלק. מבינה? מאוד קל ליפול בסולם הערכים המוסרי שלך, דסטיני, אחרי שאת מתחילה לתת לעצמי. אני מאוד אוהב שם, אני אומר את זה ליד זה. כן, זה נורא מתחיל. ליד בו נורא קל ליפול בסולם הערכים. נורא קל ליפול בסולם הערכים. אני מניח שמי כמוך יכולה להגיד שאני צודק. אז כן, אתם מגיעים לפה ויש פה מנהרה, לא נראית יותר מדי מיוחדת, אבל כשאתם מגיעים לפה יש בור באורך של 20 פינט ו... מעבר לו, שיר אני חושב כבר יכולה להתחיל לראות מה שנראה כמו אוטליין של שער. כן, נראית את השער, אבל שיר... כן, שיר תסתכל למטה ואפילו תפיל לשם אבן. בול, אבן שהיא תטיל עליה לייט. ותסתכל. אוקיי. אז אני חושב שזה באמת יהיה גם מקום נחמד לסיים, כי... מול הבור הפעורה. מול הבור הפעור. פעור. היה לבדיחה פה, אבל אני אמנע ממנה. אז שיר ניגשת לבור, מסתכלת למטה, הרי את חושך שלה מטורפת, אז יכולה לראות שהבור עצמו בערך בעומק של 20 פיט, ומשהו מזדחל בתחתית שלו. היא לוקחת אבן אחת, לייט, וזרוקת פנימה, האבן נופלת... גם בערך 20 פיט לתוך איזשהו משהו שחור ונוזלי, וכשהיא פוגעת זה לא כמו לתוך איזשהו בוץ, זה פוגע במשהו כמעט קשיח לגמרי, ואז מתחיל לעלות עשן כזה נויז גייט, וזה מתחיל לעלות עשן ולימס ולספג עד שזה פשוט נעטף לגמרי ורק עשן נשאר, ואז משהו שאולי נראה כמו עין אחת נפקחת, ופשוט מטר של כוכבים נוצצים הפוך מגיע מלמטה כלפי מעלה. ופה אנחנו נעצור. היא קובר! עושה לה שלום ואז פתאום אף לכיוונה מטה. זה נשמע כמו בלק אוז, ובנוסף זה נשמע כמו משהו הרבה יותר קטלני עם בלק אוז. זהו, האמת היא שכאילו ערן אמר, אתם רואים דברים אוזים, ואני כזה להטיל לוקייט קריצ'ר על אוז. ואז... זהו, אני חושב שבדיוק בקטע הזה, בדיוק בקטע הזה יהיה טייטל דרופ של כזה, אנחנו עושים fade to black, ואז כזה כתוב, פשוט אותיות שנוטפות לתוך איזשהו כנראה מיכל שגורם להם להיווצר לאותיות, וכתוב שם אחרי רגע, caverns of ooze. כן. אוקיי. אז אנחנו נעצור פה, יפה, כל הכבוד שיר שחייבת לזרוק דברים לתוך תהום כדי להודיע לכולם שאנחנו כאן. אז זהו. נייס. טוב. אנחנו יודעים איך להילחם באוז. You think you do. כן, פשוט... יופ. That's the best way. כן, הם אומרים לו דייטים. דרך. אז... כן. לילה טוב. עוד הפתעות בהמשך. לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי. ביי.